זה היה חצי נס, יצאנו מאוד מאוחר. בוא נראה שנייה רגע, בוא נראה. רגע אחד, רגע אחד. צד שני. או, זהו. זהו, לפי הרבנים גם. גם עכשיו. אחד, אחד, איי. אחד, אחד, איי, איי, אחד. אחד, סי, סי, איי. בסדר, בסדר, שיחקת אותו היום, היום שיחקת אותו בפעם הראשונה, הבאת אותו מכה ראשונה. טוב, בקיצור רבי ישראל, כל אחד ואחד לפי כבודו ומלאתו, אנחנו רוצים להתחיל, סליחה על העיכוב. היה עיכובים בדרך עוד לפני שהגעתי, הנהג התעכב מסכן, אבל בסדר, כף זכות על כל עם ישראל וגם על הרב, שיחיה. תודה. טוב, בקיצור רבי ישראל, ויגש אליו יהודה, ויאמר רבי אדוני, מה הרב חיים רבי היה פה לאחרונה, הרב רבי היה פה שבוע, שבוע שעבר אולי, אני רואה את הספר, אני רואה. ויהי אדוני ידבר נא דבר עבדך דבר באוזני אדוני והליכה רבך ועבדך תסתובב, תסתובב אליי מה אתה עושה לי גם? תראה, פתחו פאנל, השתבח שבוע לך תסתובב אליי יוסף תודה, יישר כוח יכול להסתכל, לא כזה חתיך, לא כזה פוטוגני אבל זה סגולה לסגור את יום הדין טוב, בקיצור נמשיך הלאה ידבר נא עבדך, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני והליכה רבך ועבדך כי חמוך כפרעה כי חמוך כפרעה, אומר רש"י אתה ופרעה ביחד זאת אומרת, לא רואה או לא סופר כמו שאמרנו בעבר בשם מורי ורבי הרב חיים רבי לא להגיד את המילה שם על הפס אלא מותח אליו קו כן, ככה רגע, לא רואים שם פס אלא מותח קו והנה רבי ישראל הוא בהורות, הבחור בהורות, הבחור בהורות, הילאים, חבל, איזה... מה זה? איך? היה באומן, שבת חנוכה. בדיוק, חבל, היית בחנוכה באומן, אופה, הבנתי, שכיחה, שכיחה. קיבלת את האור. טוב, בקיצור רבי ישראל, נמשיך הלאה. אז כמו שאמרנו, כי חמוך כפרעה, זאת אומרת, גם אתה וגם פרעה, יש הרבה הרבה פירושים בעניין, המדרש אומר, שכשאמר יהודה, אמר ליוסף, והגש אליו יהודה, אמר המדרש, שהוא בא ואמר לו באוזן, גם אני מלך, גם אני, והמדרש הזה לא מובן מה רוצה להגיד, גם אני מלך, מה הפשט כאן? אז מה אם אתה מלך גם? יוסף היה מלך במצרים, כביכול היה משנה למלך, גם אני מלך, מה הפשט כאן? זו שאלה גדולה. שואלים את רבותינו בעלי המוסר, זה נקרא מדרש פליאה, שהמדרש מביא דבר שלכאורה לא קשור לפסוק, אז זה נקרא מדרש פליאה. מה שייך? עיר עמוך כפרעה, בא אליו והגש אליו יהודה, אמר לו באוזניים, גם אני מלך. איך אמר לו? יש רב קדוש שהיה בישראל, קראו לו הסנדלר הקדוש. זה, יש לו ספר שנקרא חידושי רבי משה רביקוב. הוא אומר שם חידוש נפלא, אף לא בפלא. הוא אומר ככה, הוא אומר שידוע שיוסף הצדיק, איך שיצא מהבור, אז הוא אמר לעשר המשקיעים, סדובה, שלח שאתה עולה למעלה, אתה מגיע לפרעה, אז תגיד לפרעה שיש גם אחד כאן בפנים שיודע לפתוח חלומות וכולי, כן, גונב גונבתי בית העברים, וגם כאן לא עשיתי מאומה, ושם אותי בבור, כן, ההסבר המפורסם, רבותינו בעלי המוסר, היה סיפור, סיפרתי לכם בעבר על רבי דרסר גורדון מטלז, שהוא היה באיזה עיירה, הוא התמנה להיות רב של טלז, התמנה להיות רבה של טלז, והוא היה צעיר לימים, היה בסביבות גיל 30, ושם היה איזה אחד בן 70 שבנה על העניין של המשרה של הרבנות. הוא היה בגיל 70, הוא בנה למשרה הזאת והיה שם גם ראש חרדים, הוא נכנס הרב לזר גורדון מטלז, הוא נכנס למשרה הזאת והוא נהיה שם הרב כביכול של טלז והוא נפגע, בן 80 בערך ונפגע מה, אני רב גבוגר ואני כביכול תלמיד חכם גדול וכולי, גם רב לזר גורדון מטלז הוא גם מהתלמיד חכם הוא היה אמביציונר כזה, אדם שיודע ככה למשוך ציבור אחריו כריזמט, משהו שיש לו באמת כוח כן, כוח מנהיגות והרב ההוא בן 80 היה תלמיד חכם אבל כנראה שגדולי הקהילה העדיפו את הכוח הצעיר וכולי, רב שיחיה יותר ימים משנים איתם ביחד וכולי, ויגדל איתם וכולי רב צעיר זה ככה יותר אנרגיות פחות ניסיון, אבל הם הבינו שרב לזר גורדון מטלז יש לו כבר ניסיון, זה בסדר טוב, הוא נהיה, נכנס שם לעניינים, נכנס להיות רב הוא לא ידע אפילו שהבן אדם הזה בן 80 מקביד עליו וגם הוא לא ידע שראש השוחטים מקביד עליו מה היה עם ראש השוחטים? רב מגיע למקום אתם יודעים, רב, עושה חופות עושה מקוואות הוא אחראי על המקוואות, הוא אחראי על הכשרויות הוא אחראי על השיעורים, זה היה פלא פלאים איך מרן הרב עובדיה זכה במצרים להוציא 6 כרכים מביא אומר, בן אדם מצרים אחראי על המקוואות אחראי על השיעורי תורה, הוא היה עושה שיעורי תורה בעצמו בין בדרדקי, הכוונה צעירים, בין המבוגרים, הוא היה אחראי על הכל חובות, מקוואות, סכינים, שחיטה, מילה, הרב היה דואג על הכל, שיהיה מועל לכאן ומועל לכאן, כהן נקילה, ושם במצרים בן אדם חיבר 6 חלקים מביא אומר, זה פלא פלאים, אי אפשר להבין איך בן אדם עשה, איך הרב מוגר ביא אומר, רק בן אדם ינסה להעתיק את הביא אומר, תעתיק, אל תבין, רק תעתיק, קח עכשיו דף ועט, תחיל להעתיק את הביא אומר, ותקשר אליי עם עזר מציון, מחלקת עצבים בידיים, תקשר אליי שם, איך ילך לך, איך זה נקרא, טנץ זה נקרא, ככה ילך לך, זה קשה מאוד, הרב שם במצרים זכה להעמיד תורה, שם במצרים, גם להעמיד תורה, וגם ללמוד תורה גם יחד, זה פלא פלאים, יש שם מכתב
מכתבים של רב, הוא אומר לאברכים צעירים, גם אם התמנית להיות רב, או אתה מוסר שיעורים, להגיע הביתה, שעה 11 בלילה, 12 בלילה, לא לישון לפני 2, אומר לאברכים צעירים, אין לישון לפני 2 בלילה, אומר מתי תלמד, מה כל הזמן שיעורי תורה, שמו לי נותרת הקרמים, קרמי שלי לא נתרתי, מים שלך, העיקר זה אתה, שב תלמד, זה הרב היה, נאי דורש, אתה יוקם, זכינו גם הרב ראשון לציון, גם הרב יצחק יוסף, גם, באמת, בן פרת יוסף, כמה הוא הולך, אין מקום בארץ, אין יום שהוא לא נמצא בארץ במקום אחר. כל יום נמצא במקום אחר, מוסר שיעורי תורה, בהלכה וכולי, וכל איזה חודשיים, יאללה, ספר. פתאום מועדים נהיה יותר גדול. פתאום חנוכה. מה אפשר לכתוב על חנוכה? השתבח שזה קרח, תגיד, יותר מהחנוכיה עם כל הסופגניות. מה הלך כאן? איך רוצה את הגן? מועדים, סוכות, כמה חלקים, פסח, כמה חלקים. זה פילי פלאים, והוא רב ראשי. זה אין זמן לשום דבר, ולומדים. שאדם לומד, יש לו סייעתא דשמיא. שאדם מזכה רבים, גם בסייעתא דשמיא. כן, זה כפול. זה בא בכפולות. השם יתברך מדקדק עם האדם. כן, ידוע, פרשה שעברה קראנו. ידוע שיוסף הצדיק נענש שהוא שמע עבדך את המילה עבדך 10 פעמים ולכן הוא נענש שהורידו 10 שנים מהחיים כל השבטים חיו 120 שנה ויוסף הצדיק חי רק 110 שנים אז כולם שואלים הוא לא שמע 10 פעמים שמע רק 5 פעמים אז מה התשובה? אומר הגאון המליץ בנותם היה מליץ, היה מתורגמן שהיה מליץ בנותם ולכן ככה היה אומר לו דברים שלכן יהודה והיה עם המליץ בנותם הוא שמע את זה כפול בכפליים אז למה יסייק כתוב בתורה 5 פעמים עבדך אבל בגלל שהיה מליץ אוי אוי השתבח שמולה הצדיק שלי אח, אבי החבושים שלום ברכה להצלחה וישועה בכל מכל כל בית ראשי דרך חבל על הזמן משהו משהו זה רק לראות את זה זה נחת טוב השתבח שמולה זה הגרתה לזה הציז חבל על הזמן טוב אתה מייצא כמו שאמרנו אתה בדיחה כתוב בתורה 5 פעמים בגלל שהיה מליץ בין אותם מה שנקרא מתרגם בגלל שהיה מתרגם אז הוא שמע את זה 10 פעמים לא 5 פעמים שמע את זה 10 פעמים ולכן הוא ננש 10 זה דקדוקים ולכן שיהודה הגיע ליוסף בפרשה הוא בא באוזניו כן והגש אליו יהודה זה מדרש שאומר רחשנו באוזן למה באוזניו אליו יהודה בי אדוני ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני למה עדיף שאני אדבר באוזניים כי אם אני אדבר עם המתורגמן ראית מה קרה לך ואל יחר אפך בעבדך ראית מה קרה עם עבדך בגלל שעבדך היה פעמיים אז קיבלת אותה בכפול של 5 5 קיבלת אותה ב10 שנים במקום 5 אז אל יחר אפך שלא יהיה בר מינה נערך אף אף זה קיבל חרון אף שלא יהיה חרון אף בגלל שאתה שומע עבדך אני בא לעשות לך דבר ואם תשאל אותי איך אני בכלל יודע איך אתה תוכל לדבר איתי בעברית הרי אתה כביכול לא יודע לשון הקודש שלא תעבוד עליי הרי אתה כמו פרו פרו היה חייב לדעת כל השפות ומן הסתם יודע לשון הקודש הוא לא ידע שזה היה הבדל בין יוסף לפרו אז כי חמור רק כפרו כמו שפרו מן הסתם יודע גם עברית גם אתה יודע אל תעבוד עליי ככה אמר לו ולכן אמר לו אני אעשה לך טובה זה בילה פלאים זה מדרש יפה לא על פי הפשט בכלל כן לא יכול להיות על פי הפשט אבל זה מדרש יפה נמשיך הלאה בקיצור, אז ככה היה, אז הרב כמו שאמרנו היה שם טלס והביא אותו, בלזר גורדון מטלס, הביא אותו יום אחד והגיע לאיזו עיירה שבאמת הוא היה בטלס, והרב של טלס, אז הרב שהיה אמור להיות רב, נפגע מאוד ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו רבי יצא בוא נקבל על עצמנו שככה השיעור יהיה תני דיבור, שככה רק הרב מדבר, יש מצב כאילו, כן, יש מצב כאילו, לא בסדר, לא, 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 לא על משהו אישי, כן? שומע כל הזמן קרחצן פה, מה שנקרא, הייתה לי מורה לאנגלית, הייתה אומרת, זה נקרא קרחצן, כן, זה נשמע. כן, הרב שטיין אומר, כשמדברים, זה אומר, תאר לעצמך, מוכר במקולת, ומישהו כל הזמן זום זום באוזן, איך הוא יתרכז בחשבונית? רבותיי, אני קצת יותר ממוכר מקולת, איך אתה יודע להביא את זה יפה, כן? טק, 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 תן לבן אדם להתרכז. אני ממשיך, בקיצור רבי ישראל, ממשיכים הלאה. מה שאמרנו, מה היה כאן? אז בקיצור, הוא היה רב לזר גורדון מטלס, הגיע לטלס, והרב שם נפגע, בן 80 נפגע, הוא לא ידע. וגם ראש השוחטים, כמו שאמרנו, הרב היה אחראי על השחיטה, היה אחראי על כל הדברים, בקיצור, הוא לא ידע, הוא לא ידע שנפגע גם זה, גם זה, הוא בא לבן אדם, בן 80, כן, הלך, נפגע ועזב את העירה, נסע ללונדון, וגם ראש השוחטים גם ברח ללונדון, מה היה? הוא בא לראש שוחטים, זה בן אדם בן 30, ראש שוחטים היה בן 60 בערך, כבר 30 שנה בשחיטה שם בטלס, והוא בא אומר לו, שמע, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה לא נעים, עכשיו גם הרב לא התכוון לרעה, הרב התכוון לטובה, הוא לא התכוון עכשיו להעיר איזה הרע או משהו מיוחד, אבל ככה יצא, טוב, בקיצור רבי ישראל מה שלא יהיה, מה יצא שם? שתיהם נסעו ללונדון, גם הרב ברח ללונדון וגם ראש השוחטים גם בעצמו ברח ללונדון, ככה יצא טוב, ברח ברח, הוא לא ידע, רב לזר גורדון מטלס לא ידע מזה יום אחד, נסע רב לזר גורדון מטלס עם הגבאי שלו לאסוף כספים חייב להביא את הישיבה הגדולה, ישיבת טלס המפוארת וכולי שעד היום היא ידועה, כן עד היום יש שם הרבה מראשי ישיבות שיש לנו בארץ הם בעצם כביכול זה מיסודה של הישיבה של טלס, של רב לזר גורדון מטלס טוב, הגיעו שם ללונדון, באים לאסוף כספים
ומגיעים שלו בסוודר, שהם הגיעו שם בערב שבת, אז הוא אמר לה, גבאי, הרב לזר גוט ומטס, אמר לה, גבאי, מה יש בלונדון? מה יש שם תה? מה יש שם בלונדון? לונדון אין להם כסף. מה יש שם ליפטון, דליס, מה יש שם? מה יכולים לעשות בלונדון? מה יש שם? אין הרבה כסף. גם היום, זה לא המקום של התרומות. יש, כן, אבל הרבה אברכים, זאת אומרת, גם בקהילות החרדיות זה הרבה אברכים, כן, למרות שהאברך שם אמריקאי, זה כמו בלבד פה בכסף, כן, ברעיון, כן, מקבלים שם הרבה יותר בכוללים, אבל מה שלא יהיה, זה עדיין לא בשביל להוציא כספים. אמר לו, שמע, כדאי, לונדון וכולי, אף על גב דכתיב, לונדון לא מחכה לי, וגם שם יהיה לבד, ושלום אני נוסעת, אבל זה קושייה מה, אז אומרת עליה, שלום, זה לא משנה, עכשיו, טרלט, נוסעים ללונדון, ואין מה לעשות, הגיעו ללונדון באמת שעה לפני שבת, שעה לפני שבת, לא מדרגנים בשום מקום, לא אכסניה, ולא מקום ככה לאכול, ולא ללון, מגיעים לבית הכנסת, פעם זה היה בעבר, כמו שהיום יש הרבה קהילות, כן, עד היום יש בקהילות במאה שערים, למשל, בן אדם נקרא למאה שערים לתולדות ארון, לקנויים, לזברה, כן, האמת שהתולדות ארון הם הכי פחות, הם קנאים, כן, הם, אבל הם הכי פחות, הם לא יוצאים להפגנות ולא זה, הרב אומר שאדם חי, גם שהם נגד כביכול הממשל וכולי, אם שאדם קם בבוקר והוא קם להפגנות, איפה אני מפגין היום, זה הורס את המידות, זה משחית את המידות. זאת אומרת, גם שהם טוענים שיש דבר לעשות, זאת אומרת, זה משחית את המידות של האנשים. זה יכול להתחיל לשם שמיים ולהיגמר בעצבים וכו'. לכן הוא משאיר את התלמידים שלו בקושי יוצאים להרצאות, בקושי יוצאים להפגנות. רק אם יש משהו מיוחד על השבת או דברים כאלה, רק אז, אבל סתם להפגנות כלליות, בדרך כלל לא יוצאים את תולדות ארון. אבל מה שלא יהיה, בדרך כלל בשבת, כל מי שמגיע שם לאזור, מיד אחרי שמסתיים את התפילה, יש חייפה לאכול, יש חייפה לאכול, כאן שואלים את הבן אדם, יש חייפה לאכול, שואלים את האנשים, זה ממש מהלך יפה, ממש דבר נאה, אדם שנתקע בירושלים וכולי, פתאום בא לו איזה חסיד אחד, יש חייפה לאכול, אני מכיר יהודי, בעל תשובה, בעל תשובה, יהודי שנשוי בילדים וכולי, יש לו כבר 3-4 ילדים, הוא חזר בתשובה מהקטע הזה, הוא הגיע שם למאה שערים נתקע, ורוב שהיה בור, בור בתורה, הוא לא ידע, אז הוא נגיע שם לתולדות אהרון, ושאל את אחד הזברות שם, האם יש לו איפה, יש פה איזה מסעדה פתוחה. אומר, אני רעב. אז הוא, החסיד אמר לו, כן, יש מסעדה ברחוב שפיצר, כן, זה, קיצור, הביא אותו לבית שלו, הביא לבית, משומרים התמים וזה וכולי, אמר לו, זה המסעדה, כן, זה אכסניה. אמר, מה, גם אתה פה אומר, כן, אני חלק מבעלי אכסניה פה, אני קשור קצת לאכסניה וזה, תאכל וזה מה שתבקש וכולי, עד בסוף החשבונית. קיצור, ישב איתו כל השבת, אכל, שתה, בסדר, אוכל אשכנזי, כן, תחינה 95% מים, כן, דגים של איכילוב, עם בסוף שם היה הפניה למיון שם, לא משנה, אבל ברעיון הכללי היה, היה קצת מאכלים, כן, היה דבר שאפשר לאכול פחות יותר, כן, כמו שאני אומר, קציצות אלוקים ואוף קדוש, היה שאר הדברים. טוב, בקיצור, הבית סיים מוצא שבדובה, אמר לו, מה לשלם? שום דבר לא לשלם, אני רוצה לשלם שתבוא ללמוד את החברותה. זה היה ש... בקיצור, הגיע ליום ראשון, למד איתו עוד פעם, מי זה היה צדיק הזה בירושלים? הרב פריש, המתוק בדבש, הרב דניאל פריש, זה הבן שלו, הרב מוישה פריש, הוא עשה את זה לאחד החברים אצלנו, שהיה חילוני גמור, ממש מוחלט, הוא היה נהג שלי תקופה ארוכה, כן, עכשיו עבר לעיר אחרת, כן, בקיצור, עבר שם, גדליה, זה היה, הוא היה ראה את הרב פריש שם וזה, אמר, כאן אני אוכל בזה, וככה בן אדם הכיר, ובזכותו אני גם מכיר את הרב פריש, כן, כי הוא נהיה קשור אליו, וככה השתבח שמולד. זאת אומרת, איזה יופי, בן אדם מזמין בן אדם, וככה, היה סיפור עם הרב גרוסמן, לא יודע אם אתם יודעים, הרב גרוסמן פעם אחת, אתם יודעים, הרב גרוסמן מזכה דרבים גדול, כי אני לא רק מגדל העמק כל הארץ, אבל הוא גר במגדל העמק. אז הרב גרוסמן שם, שהוא נכנס פעם אחת בלילה, יש לו עונג שבת גדול, שהוא עושה כזה, כמו טיש כזה, מגיעים במגדל העמק הרבה חבר'ה, וסיים את הדרשה, עונג שבת, חוזר באחד בלילה, והוא שומע ראשים הבית, פותח את הדלת, מה הוא רואה? גנב! הגנב ראה את הרב גרוסמן, עכשיו הרב גרוסמן זה לא רב, אתה יודע, ראיתם אותו, הוא גבוה, כן, הוא חסיד גם, כן, זה חסיד, זה לא איזה רב לפלופון, כן, זה רב שלא צריך גבאים, אתה מבין, הרב בעצמו נוחת עליך ונגמר הסיפור, כן, זה מה שנקרא דס תירה, כן, ישר השתבח שמולד. היזר רבי סי, אמר לו, הרב, אני מתחנן אליך, אל תזמין משטרה, הרב, אל תזמין משטרה, אמר לו, אני מוכן, לא יקרה לשום משטרה שום דבר, בתנאי אחד, שבת הבאה אתה עושה אצלי. מה לגוד הרב, מה רציני כאילו? אם לא רציני, כן. הוא הגיע אליו שבת. כל מה שהרב מספר זה אמיתי, זה קודם כל, כן? אז כאן אני מוכר לכבוד התורה. איזה דבר, כן, הרב גרוסמן, אש, אש. מה, הביא אותו שבת אחרת, הגיע אליו שבת לאחר מכן, ואז נהיה בעל תשובה, השתבח שמו לעשות. זאת אומרת, זה יסוד גדול, אתה מזמין בן אדם, נגמר. טוב, אני חוזר עליו, המשיך הלאה. סעו ללונדון. טוב, מגיעים שם ללונדון. יושבים בלונדון, בגבאי, איפה אתם אוכלים היום? האמת שאין לנו איפה לאכול. אין לכם איפה לאכול? טוב, אתם תהיו אצל הרב, יש פה איזה יהודי אחד, שהוא רב גדול, פעם הוא היה ראש שוחטים באיזה מקום בטלס, טוב, הוא לא חישר, לא, עדיין לא חישבן. רב ארון גודל, רב לזר גודל מטלס, עדיין לא חישבן. יש מה, ראש שוחטים וזה, הוא לא חישבן, הוא כזה נכנס לתפקיד, אתם יודעים, מלא עבודה, מלא דברים, כולי. אני הזה קטן, עבדכם הנאמן. אפילו התקשרים עליי יום למחרת, הרב, דיברתי איתך אתמול. אתה דיברת איתי אתמול. אתה יודע כמה אנשים דיברו איתי מאז אתמול, כאילו, מאז...
שיחות, אתה יודע, בטלפון יש את ה-30 שיחות האחרונות, כן, בקשר יש את ה-10, זה זהו, עד 10, אין מקום להכניס יותר מ-10 שיחות אחרונות, כן, זה נגמר מהר, כן, באייפון יש לך שיחות עוד לפני בריאת העולם, כן, אבל כאן, בקשר, אין שום דבר, יש את הבא שאולה, לא צריך לזכור, העבר עין, העתיד יש בעין, טוב, בקיצור, הביצה, לא זוכר, אז הוא אמר לו, הוא לא זכר גם, הוא הגיע לשם, ראש שוחטים לא חיבר, שבוע יצאו על השולחן, באמת הגיע, הוא ראה בן אדם מיוחד, עם מדרת פנים, יראת שמיים, ישבו, וככה התחילו לשיר, כל מגד ובשביק, אבא ברובוי לא יקוי, לשוהי אמר שבוס, התחילו לדבר ביניהם, חילו דברי תורה, ראה שבן אדם יראה שמיים, ואז הוא אמר לו, בסוף הסעודה, בשעה 12 בלילה, אמר לו, הרב זה רב לזר גורדון מטלס, אך כמה אנחנו מעריצים אותך ויודעים ושמענו שימך ואת השיעורים שלך וכולי, אבל תדע לך, אני ראש שוחטים ואני קצת פגוע, מה העניין כך וכך העניין, אני 30 שנה, כשאתה נולדת אני הייתי ראש שוחטים פה, כשאתה נולדת אני התמניתי כאן לראש שבוע, אתה בא ומעיר לי עד השוחטים, אומר לי תעשה ככה ותעשה ככה, מה עם הסכין הזה ככה, השוחט הזה ככה, נפגעתי, מחילה, נפגעתי, אמר לו, תשמע, לא יודע בכלל, מי ידע בכלל שנפגעת, אני באתי, עשיתי תפקידי, לא התכוונתי וכולי, מחילה, תמחה לי, לא התכוונתי להכיס אותך, אמר לו, באמת אני רואה שהרב ככה לא מתכוון והכל בסדר, מחול, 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 אבל רק שהרב ידע שיש עוד בן אדם כאן בלונדון שמקפיד עליו. אמר לו, מי? אמר לו, גם רב גדול. אמר לו, מה, אתה רציני? בגלל זה שמתי לב שהוא לא נמצא, ואפילו לא אחזתי את העניין. טוב, בקיצר, רבי ישראל אמר לו, תשמע טוב, אני ארגן שהרב יאכל מחר בבוקר אצלו. שמחר בסיעת ונשמע בבוקר, אתה תאכל לסור בבוקר בסעודה. סעודה תחמין, תצ'ון, תאכל לסור. טוב, הגיע אליו בבוקר, כמובן הרב הגדול קיבל את רב לזר גורדון מטלס, זה היה ידוע בכל הכרח, כן, כולם הכירו, זה כמו תגיד עכשיו, אני יודע מה, הרב שלום כהן, כן, תגיד עכשיו, רב שמוכר בכל העולם. טוב, הגיע הרב לזר גורדון, ואז דיברו ביניהם וכולי, ושרים את השירי שבת של הבוקר, ככה שרים שמה, ברוב הוא חבל עליון, אשר נתן ובנוחה, אוי נאי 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 נאי, טוב, בקיצור, ואז הוא אומר לו, שמע, היה דברי תורה והכל, אומר לו, אתה יודע, אני רב לזר גורדון מטלס, אומר לו, בטח שאני יודע, ואני שמעתי שנפגעת, אומר, בטח שנפגעתי, אני בן 80, אתה בן 30, איך אתה התמניתי להיות רב, ואני לא. אמר לו, שמע, מי ידע בכלל? לא ידעתי בכלל מי המועמד, הכניסו אותי ככה, לחצו עליי וכו', בני הקהילה, ועד הקהילה וכו', תמחל. אמר, מחול, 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 מחלתי לך, הכל בסדר, הרב הגדול כבר היה בן איזה 90 ו... חול, מחלתי לך. טוב, רבי ישראל, מוצא שבת, הוא קיבל התקף לב, רב לזר גורדון מטלס הצעיר ונפטר שם בלונדון. וקברו אותו שם, הסבדן אמר, זה היה בדיוק בפרשה הקודמת, מה שאמר שר המשקים שעלה לבית יסוי, שעלה לבית מרו, אמר לו, כי גנוב גונבתי עם בית העברים, וגם כאן לא עשיתי מאומה, שמותי בבור. זה מה שיוסף אמר לפרו. אז אמר הסבדן עליו ככה, כי גנוב גונבתי עם בית העברים, אני הייתי בישיבה שלי, באתי עכשיו מכאן מטלץ, הגעתי כאן לונדון, וגם כאן שקל לא עשיתי, אין פה שקל, גם כאן לא עשיתי מאומה, שמותי בבור, נגברתי כאן, אני משמע יצא ככה מה. אבל גם כאן לא עשיתי מאומה, אבל מה? בסוף בר מינן, כאן שמותי בבור, אחמד אני סנקיץ רבי סנקיץ, אני אמשיך על הזה, מה שהיה אצל יוסף הצדיק, יוסף הצדיק מגיע אליו יהודה, אמר לו, תשמע הצדיק, אני גם מלך. אז כולם שואלים, מה פשט? אני גם מלך, מה רוצה להגיד כאן? אז אמרנו שיהודה למעשה היה מלך, וגם יוסף היה מלך, שתיהם היו מלכים גדולים. אבל מה הנקודה שהמדרש אומר, ויגש אליו יהודה, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, מה אמר לו באוזן? אני גם מלך. מה העניין שהוא אמר לו, אני גם מלך? מה הנקודה שהוא אמר לו, אני גם מלך? רבי ישראל, שהוא פשט יפה. אומר הסנדלר הקדוש, שיוסף הצדיק עלה להיות מלך, איך הוא עלה להיות מלך? זה שר המשקים. כן, אמר לשר המשקים, יוסף הצדיק, אמר לו, תשמע, אתה עולה לפרעה? גש לפרעה, תגיד לו שיש אחד שיודע לפתוח חלומות וכולי, הוא סחרטני וסקרטני. אני בגלל שאמר סחרטני וסקרטני, מה קיבל את זה? שנתיים, הוא הצטער על זה. מאיפה כתוב שהצטער על זה? וישכחהו. מה כתוב וישכחהו? מה זה וישכחהו? התפלל על זה שישכח, כך אומר הקדוש הסלוי. התבהר, ריבונו של עולם, נפגמתי כאן באמונה, ולכן הבן אדם אומר וישכחהו. ריבונו של עולם שישכח, שהוא מגיע לפרעה שישכח, שהכל יגיע באמונה, וזה יצא לטובה. אם יוסף הצדיק היה יוצא אז, מה היה קורה? סתם, היה משתחרר, זה הכל. אבל בגלל שעכשיו הוא ישתחרר רק אחרי שנתיים, זאת אומרת, גם דבר שכביכול זה עונש ולרעת האדם, וזה העונש של האדם להיות שנתיים, גם זה יצא לטובה. כי אם הוא היה יוצא למייס, היה יוצא מיד, אז הוא היה משוחרר סתם. אבל אולי אני אהיה מלך המצרים. מתי הוא נהיה מלך המצרים? בגלל זה היה שנתיים. אז גם כביכול זה, גם יצא לטובה. גם עונשים שהאדם מקבל, גם העונש בעצמו אומר, הפצדק, הכהן מלובלין, גם העונש שבן אדם מקבל, העונש, שעה עבירה מקבל עונש, גם העונש זה לטובה. זה פיל הפלאים. גם העונש ישועה, זה, אי אפשר להבין את זה. זה מניסי השגחה. כך אומר, הפצדק, הכהן, שגם העונש זה למייס השגחה פרטית. הנה, אם היה יוצא בהתחלה, לא היה מלך. יצא עכשיו, נהיה מלך. הלאה. מגיע רבי ישראל, נהיה מלך. טוב, עכשיו מה קורה כאן? אבל אי אפשר, כי הוא הרשע מרושע, זה השר המשקים. כמה שיוסף עזר לו, ותמך בו רבותיי, אתם יודעים, יש ספרים על חלומות, כולם אוהבים לקרוא ספרים על חלומות ועל שמות. אחד הדברים הגמרא אומרת שבחלומות בדרך כלל, איך שבן אדם פותר ככה זה יהיה, כן, לפי הפותר, איך שבן אדם פותר ככה זה יהיה. יוסף הצדיק עזר לשר המשקים, למה? כי הוא ראה שהוא אנרגטי, ומה אמר לו? אתה תמזוג את הכוס ברוקב הראשונה. מה פשוט כראשונה? אתם יודעים, בדרך כלל שבן אדם עשה את זה טעות בעבודה, אז גם כשמחזירים אותו לעבודה, הוא נזהר, מה זה נזהר? חבל על הזמן. נזהר, חבל על הזמן, נזהר מאוד.
יש איזה הלכה שבן אדם אומר, וזה רב אחד קטון מכתב, תיזהר. פעם אחרונה שאתה מדבר על ההלכה הזאת. תפסיק עם ההלכה, אל תתערב. אמרתי לכם פעם, עובדיה פעם אחת רצה לעשות פסק אשכנזים, אומר איזה בלוויין. אמר, רציתי לפסוק פסק לאשכנזים שמותר להם להתגלח בתשעת הימים. כן, להתיר להם להתגלח, ולמה יש אנשים עובדים, ונפגשים אנשים וכולי. ועלה פעם, כן, עלה הריח והפעם, פעמים ושם מזכים את הרבים, מה שנקרא, בהסבה, במיני, ונותן ריח טוב בזיעה. קיצור, השם ישמור ויציל, חונקים את האנשים. רציתי להגיד להם הלכה למעשה, שיתקלחו, כך אומר. והתקשר אליי הגאון הגדול, רב שלמה זלמן אוירבך, ואמר לי, הרב עובדיה, לא תתערב בהלכות של אשכנזים, לא תתערב בהלכות שלנו. עובדיה אמר, פחדתי ממנו, לא התערבתי להם, אבל מי שאומר לי, סינור דורן, פחדתי ממנו, עד כדי כך, גם אשכנזים המדירים, היום זה יותר חם, פעם היה פחות חום, היום ודאי שכולם מדירים, ודאי, להתקלח, כמו שהספרדים נוהגים בשבוע שחל בו, להתקלח לפחות במים פושרים, נוטים לקר, כן, אז גם אשכנזים מכירים בזה כמובן. אבל אז שהיה כביכול פחות עניינים, היו כאלה מהדרים לכתחילה עד שעת הימים, והרב רצה להתיר, אמר, אל תיגע, לא תיגע בהלכות של אשכנזים, פחדתי ממנו. כן, אני פעם מכיר את הרצוג, כשהייתי צעיר, הייתי בן 21, אמרתי פעם איזה הלכה, משהו גם לגבי תשעה באב. התקשר אליי הרב של הקריה, אמר לי, הרב גלזר, אני מאוד מבקש אותך, לא לשנות מנהגי החזון איש בבני ברק. אני דיברתי בביטחון, כן, עכשיו חופשי אני מדבר, כן, אבל דיברתי בביטחון אז בתור ילד, 21, לא לשנות. השבוע אחרי זה הייתי עושה שיעור בהלכה, ובסוף 20 דקות שוט. שואלים אותי, טק, טק, זה יפה, נחמד, שאלות, וזה, הלכה, השקפה, זה היה קטע שהרבה מחכים לו, עכשיו זה הקטילות, זה הצחוקים, זה היה ככה, קיצור, זה קטע יפה. ובדיוק, שאלה ראשונה, מי שאל אותי, שאלה הזאת, שהוא שאל אחי מכתב הרב באותו אוכל. אמרתי לו, תראה, הם דיברו, דיבורים, לא ידעתי איך לענות, למה, כי דעתי, כמו שהרב עובדיה אומר, אבל אין לי כוח עכשיו להסתבך עם אשכנזים וזה, אז הייתי אז, אין לי כוח, עזוב, שחרר, הכל בסדר, לא יודע, אמרתי, מרחתי אותו, אמרתי, שמע, זו שאלה קשה מאוד, זה שיעור בפני עצמו, אנחנו נדבר על זה בעזרה של ברח, זה שיעור, זה מהלך בפני עצמו, עוד חזון למועד, כמו שנקרא, נפנף יהיה נפנף מונה, כן, בגימטריה, חפשתי בסיבוב, אל תסבך אותי עכשיו עם אשכנזים, לא, בקיצור, איך אמר לי מישהו, אחרי כל ספרדי מצליח עומד אשכנזי, ואחרי כל אשכנזי מצליח יש פרייר ספרדי. זה ההגדרה היפה. כן, בקיצור נמשיך הלאה. מה שלא הרבה ישראל, אז כן, אז אמרנו, ברגע שבן אדם נכווה פעם אחת, חוזר לעבודה, אדם עשה שחק עם איזה מכונה או משהו כזה, ובלגן, אגיד לכם מה קרה לי, פעם אחת בכתובות, אדם סדר חופה וקידושין. כשאני למדתי חופה וקידושין, אז קיבלתי אישור מהרבנות, ואז הלכתי לרב קורח, עליו השלום. כן, אמר לי, מה אתה רוצה לעזור? אמרתי לו, אז כמה? כי זה רציתי לשאול אותי כמה שאלות, חכם. הוא עשה איזה מבחן, בתור כי הוא לא מבחן, הוא עכשיו צריך בן אדם עכשיו להביא חותמת, חותמת שלו, זה ברזל, כן, חתימה שלו זהב. הוא עכשיו הרב קורח צריך לבחון אותי, עכשיו הוא לא נעים לו, הוא צדיק, לא נעים לו לבחון. הוא היה עושה את זה בסיבובים, שיחת חברים, רוצה לשמוע את הסברה שלי, מה אני אומר כאן, מה דעתך, מה אתה אומר? אני לא נדע לי ככה, אבל איזה ענווה תאורה הייתה לרב קורח. ואז הוא כתב לי מכתב, ואז הוא אומר לי, אתה יודע לך, ג'לזר, כתבתי אליך יותר מהסטייפלר. יאללה, אתה רוצה תמיד מכתב, דע לך, אתה יודע מי נכתב יותר מהסטייפלר. זה היה אדם שמור את זה כאן, זה רוצה המכתב הזה. בקיצור, אז רק אחר כך הלכתי לעוד איזה, אז קיבלתי את הדעודה. עכשיו צריך את המעשי, מה אפשר? צחקתי עם איזה רב אחד שמסדר קידושין, פעם לחופה. הלכתי עם איזה רב אחד צעיר, פעם ראשונה של לראות איך עושים חופה, ואתם מכירים אותי שיש לי ביטחון עצמי, וזה כבר, אז תפסתי את הרמקול, התחלתי לעשות זה, דברי על קיצור. אמא שלי אומרת לי, אתה מכה, מי שהיית קטן לא עזבת את הרמקול, מכה, עזוב, יצא לטובה, ברוך השם, בסדר. טוב, בקיצור, אז הוא אמר לי, תשמע טוב, שעושים חופות, תדע לך, תמיד יש איזה, תשים לב להכל, למה יש פרטים, פתאום אתה לא שם לב, שוכח. לפעמים הקניין, העדים לא רואים את הקניין. לפעמים אתה חותם, כן, ואתה נותן לעדים לחתום, לא חותמים נכון. תסתכל על כל הפרטים, תשמע, תמיד יש יצר הרע, תדאג. קיצור, רבי ישראל, כל הדברים, למשל השבוע גם היה לי, הביאו כתובה יפהפייה. כתובה יפהפייה, הביאו, אני תמיד לוקח את כתובות, זה רזרבה, שאם יש טעות, הילדים טועים וכולי, או שאני בטעות כותב איזה מילה או משהו לא מובן, תמיד יש רזרבה. טוב, ברוך שבדרך כלל שיש רזרבה, בדרך כלל אין טעויות, בדרך כלל ככה זה עובד, כן? שאין רזרבה, פתאום איזה עד כותב לך את השם שלו, אחד כתב לי במקום, קראו לאבא שלו זיסל, הוא כתב סיזל, סיזל. אמרתי לו, זה סיזל צ'יצ'י קוצ'ה, מי זה צ'ימי גי, זיסל? אמר לי, סיזל, לא סיזל, זיסל, אמרתי, צ'ימי חי, כתבת סיזל, מה אני אעשה עכשיו? קיצור, איזה בלגן, מה עד שמצאתי לכתובה אחרת, ועד שבאנו, קמנו את הזוג הזה אולי איזה 20 דקות, הוצאתי אותם אחרי דריכות, עשינו כתובה חדשה. טוב, מה שלא יהיה, אז פעם אחת שהתחלתי לעשות החופה וקידושין, התחלתי, בחופה הראשונה שעשיתי, מה קרה? העדים לא שמעו את הסכום. עכשיו זה לא לעיכובה, כן? לא לעיכובה, אבל התחילה צריך שהעדים שמעו את הסכום. כן, בדרך כלל העדים שהבעל קורא, שהרב קורא את הכתובה, אז העדים כבר כביכול כל אחד עם עצמו, וכל המשפחה, וכולם בלגן, והשושבינים, והילדים, והמשחקים עם הטבעות.
טוב, ואז שאלתי את הילדים בספר חופה, שמעתם את הסכום? הוא אומר, לא, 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 כמה היה שם? נטול השכלה בכלל, הבור ואמר, מה זה כמה היה? מה, אני מכיר את הכתובה, לא שמעתם? לא, לא שמענו, 180 אלף היה, לא שמענו. טוב, אז הלכה למעשה, עדיף, אם מודיעים להם תוך 24 שעות, זה בסדר בדיעבד, ככה דיברתי אז עם הרב שלום, אני זוכר את הפרטים כמו עכשיו, זה החופה הראשונה שעשיתי. טוב, וגם, בן שמעון אומר שבגלל שהיה קניין והיה הכל, כמה שהסכום זה אפילו שלא רשום, הוא לא נורא. אבל עד היום שאני מגיע לסכום, אני אומר לילדים, חבר'ה, בכתובה כבר, הסכום זה 52 אלף, סכום 180 אלף, למה? מהפחד? מהפחד, למה? בן אדם קרא לו, אומר את הגמור, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן טעה בהתחילה. הפחד הזה, מזכיר, הנה, ראה הלכה נזכר מעשה, ראה מעשה נזכר הלכה, ככה זה עובד, רבי ישראל. פרו אמר ליוסף, אמר לשר המשקים, תשמע, אתה חוזר להיות אצל פרו, כל בסדר, שר המשקים. הוא פחד, שר המשקים בטח, ירדו לי הידיים. למה? בן אדם שעשה טעות ונכנס לזבוב במשקה, ירדו לי הידיים. מה אני אעשה? אמר לו יוסף הדברת, כבר ראשונה, כבר ראשונה. מה הראשונה? ביטחון, נפקן. זאת אומרת, יוסף פתר לו את החלום, גלט, הכל גלט. הוא שיחק אותה, שהוא גם שהוא מגיע, גם שהוא מגיע. גם שהוא מגיע. גם שהוא מגיע בסוף לפרו ומספר לו על יוסף הצדיק, מה אומר לו? שם איתנו נער עברי, עבד כתוב בנימוסי מצרים, שעברי לא יכול למלוך, זה עבד. רבי ישראל, אז איך פרו באמת הולך נגד השולחן ערוך? יש כאן שולחן ערוך של מצרים, אחי. זה פרו מפורש. אין שולחן בן לבן. אומר פרו, יפה מאוד, שאף על פי שכתוב בהלכה של מצרים, מפורש, שאין עבד מולך, ועברי לא מולך, אבל הראיתם כזה איש רוח אלוקים בו, זאת אומרת, פרו היה למדן, פרו היה ליטאי. אמר, רבי ישראל, זה צבאי דינים. בלמי זה לא מולך, זה בלמי זה. אבל תראה, מה תראה? נו, כל מיני מילים מהקישור באמצע, שגם שאתה לא רוצה, אתה משתכנע, כן? נכון, הוא לא מוכן, אבל יש כמרון, הוא באמת, נכון שעל פי הלא, גם הקודש ברוך הוא מבין בסבור, שהוא צריך, אין כמרון, מחילה, נו, זה כאן, נו, נו, חבייס, יהיה, לא יהיה, נפקים, מה, מי יהיה, מישהו אחר, מוחמד נעשים, אין דיף יוסף, אולי ספק ספקי, אולי עברי, אולי לא עברי, לך תדעת, הרי שר המשקים לא נאמן, טוב, בקיצור, חבייס, נמשיך הלאה, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, זה ככה עובד, טוב, בקיצור אמר פרעה, נכון, יש פה צבאי דינים, מדינה, עבד עברי לא יכול למלוך, אלא מה? אדם כזה זה מילדה דלא שכיחה, ומילדה דלא שכיחה שיהיה כזה איש אלוקים, מלך, מהיהודים, לא שכיחה. ולכן מילדה דלא שכיחה, לא גזרו ברבנן, איזה רבנן של פרעה, כן, לא גזרו רבנן של פרעה. אז יהודה בא ליוסף ואומר לו, אני גם מלך. זאת אומרת, אם אני גם מלך זה כבר שתיים, שתיים זה כבר נקרא מילתא דשכיחא. ואם אז אני גם מלך, אז יש שתיים, אם יש שתיים אתה נופל, אתה לא תהיה מלך במצרים. לכן זו בעיה גדולה. ירד פה המילתא דלא שכיחא, לא גזרו ברבנן. זאת אומרת, פרעה היה מלומדן, כי אני כל היה בלומדס. המשיך הלאה רבי ישראל. הלאה, המשיכים הלאה. בקיצור ככה אמר לו, אמר לו גם אני מלך והכל בסדר, רבי ישראל, המשירה פרשה ואומרת, אני ממשיך, קופץ הלאה מהר, רוצה להגיע לנושא שלי, ואת יהודה שלח לפניו וליוסף, לא עוד לפניו גושנה. יהודה נשלח, אומר רשי, להקים בית תלמוד. כולם שואלים, למה דווקא יהודה הולך להקים בית תלמוד? למה הוא לא יששכר? מי צריך להיות הראש כולל יששכר? הוא לא יהודה. אפשר טיפה להגביה, אני רוצה להתרחק ולא שומעים שאני מתרחק, טיפה, טיפה להגביה. שכן שאני אתרחק ישמע אותי. אחד, אחד, אי, אי, אחד, אי, אחד, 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 אי, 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 אחד, אי, סי, אי, אחד, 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 אי, אחד, אחד, אי, אחד, אחד, אי, בסדר ככה? יופי, ככה טוב, הנה, אני בא להתרחק, אני רואה שאני בולע אותו. הלאה, רבי ישראל, אני ממשיך הלאה. שוב פעם, מגיע עכשיו בית יהודה, שלח לפניו ליוסף, להורות לפניו גושנה. שולח, שולח יהודה, שולח יעקב את יהודה ליוסף, להורות לפניו גושנה. מה פשוט דווקא את יהודה? בוא, שלח את יששכר, הוא הראש כולל כאן, שלח אותו, מה העניין?
הסבר נפלא רבי ישראל, הסבר נפלא, אז אני אביא לכם את הסבר הפשוט של רבי פונוביצ'רוב, שהיה, הוא הביא וורט שמתאים לפונוביצ'רוב, וזה מתאים לו, זה מצוין, זה מצוין מעולה, הביא וורט שמתאים לו, יש בן אדם שאומר וורט, וזה הוא, איך כתוב במשנה באבות, הוא היה אומר, הוא היה אומר, מה זה הוא היה אומר, הוא, מה שהוא היה אומר, כן, אמר לי פעם, זה רב אחד גדול, ואתה תצווה, מה זה ואתה, ואתה, שאתה זה אתה, אתה יכול לצוות, זאת אומרת, מה שבן אדם, הוא היה אומר, הרב עובדיה מדבר על תורה, אתה אומר, נדלק, למה, בן אדם כולו תורה, כן, זה מדבר על תפילה, הרב שלום אמר, הוא מדבר על תפילה, ונדלקים, למה, כי הוא יודע שבן אדם הוא בעל תפילה, הוא כל הזמן מתפלל וכו', שבן אדם זה הוא היה אומר, שבן אדם זה ואתה, אז היית צווה. בקיצר רבי ישראל אומר, פונוביץ' רוב וורט, מה השאלה, למה את יהודה? מה העניין לשלוח את יהודה? שלח את יששכר, הוא הראש כולל כאן, שלח את יששכר. בייס ההסבר, איי, מה וילה לריין? נוירה נוירוס, אומרים את זה, נוירה נוירוס משהו, מרפסה ניגרה. טוב, ידוע שפונוביץ' רוב היה מקים הרבה תורה. מרים תורה. הוא היה עושה יסודות, היה קורא לקבלנים, תעשה לי פה יסודות. כמה? 6 מיליון. אומר, זה 6 מיליון, מתי תביא לי? כמה זמן אפשר להתעכב הכי הרבה מאוחר? מה לא חודש? חודש מיליון, תתחיל. אומר, יש לך משהו על מקדמה? אומר, כן, 20 שקל. אמרו לו כבודו, תמכור את הבית גברי, מה זה 20 שקל? מה זה 20 שקל? זה צחוק? מה זה 20 שקלים? תשמע, זה מה שמחילה, מחילה, גם זה בטעות משביל לי בגמח, מחילה ואני כבר קשור. לא, לא, מה עם 6 מיליון? אמר, שיגיע הרגע, יהיה. אחת וחצי, שיגיע הרגע לתת, יהיה. הבריסקרוב היה לו כל אלים שהוא מנהל, היו באים לפניו באמצע החודש, ברוטו והאחים הקדושים. היו באים לפניו אנשים, נותנים לו תרומה. באמצע החודש, אמר, אל תפגעו לי באמונה. אני עד ראש חודש לא בעל חוב, בראש חודש אני בעל חוב, תבואו בראש חודש וגם החודש זה אל תבואו, כי אני כבר סומך עליכם, זה פוגע לי באמונה, אל תבואו אני אומר תבואו, כן, תבואו, כן, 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 תבואו חופשי, אנחנו עדיין לא בדרגה הזאת, אז אפשר לבוא חופשי, אפשר גם בשבת להגיע בקיצור, שבת ונדבר על מוצא שבת ברמז, כמובן בתפוחים, בתפוחים בקיצור, שתבח שבולת בקיצור רבי ישראל, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה אז למה אתה שולח את יהודה? אז אומר פונוביץ' רבי קיצור, הוא היה אש, הוא היה משהו מיוחד, מיוחד היה מגיע הזמן, היה משלם הוא היה בעל חוב כל הזמן, כל החיים היה בעל חוב, אתה ידוע. פונוביץ' רוב היה מקים תורה וכל החיים היה בעל חוב. פעם אחת התקשר אליו הנתיבות שלום מסלונים. הנתיבות שלום מסלונים, מכירים? הנתיבות שלום, בעל הנתיבות שלום. רב נוח ברזובסקי, קודש קודשים זה היה ענק, הוא היה ענק. הוא נקלע לחובות, אדמור. אז אדמור לא ידע מה לעשות, אדמור פעם ראשונה, אדמור בדרך כלל, אתה יודע, זה כיסא, רק הכיסא שלו. אני הלכו החבר'ה שלי לקנות לי כיסא, יש לי כיסא גם של אדמור של השואה, גם כיסא לא נחמד, כיסא של איזה שייח טורקי, הביאו לי משהו כזה, חום כזה של הערבים חולים על זה, ואל תיזכן, הביאו לי כזה כיסא נחמד, אז עכשיו אתם יודעים, אני משתולל וזה, הידיעות, הכל בנס, כמה פעמים נקרא ידיד, החזירו, נקרא, אמר לי זה שתקן שמה, כבר אין מה לתקן, צדיק שלה, ודאי, זה כבר הלך השנצי של הכיסא, כן, אין מה לתקן, די. קיצור, עשו לי מתנה ליום הולדת של הקודמת, אני תשע"ח, כן? י"ח שבט, זה היום הולדת, נפקים לנו מתנות וכולי. בקיצור, אז כן, י"ח שבט, אז עשו לי מתנה, קנו לי כיסא ב3,500 שקל. כיסא יפה וכולי. אממה, הוא עושה קטעים, כן יש, אין, בא, הביא כיסא, לא התאים. עד עכשיו, זה חבר'ה צעירים, עד עכשיו. קיצורים החליטו שעוברים למעשה. הביאו יהודי חשוב מאצלנו, אחד החשובים ביותר, והוא לקח כיסא רבון. הוא נכנס ולקח כיסא רבון, איזה כיסא רבון? כיסא של האדמור מוישניץ הקודם שרק ישב עליו ולא הסתדר לו הידיעות יש לי כיסא כזה עכשיו אצלנו נמצא במוזות להגיד איפה שאף אחד לא יגנוב כן, כיסא רבודה, 13,500 שקל הכיסא, שתבח שמולד רק לראות אותו, שתבח בן פורת יוסף לקחו את הכיסא, אמרו לו, שמע, שתחזיר את הכסף של הכיסא אנחנו נדבר על הכיסא הזה בעזרת השם זה אחד כזה אצלנו מאוד עדין כן, צדיק של אבא, כן? לא, אין בעיה, סתם אנחנו, השאלה, לא, זה רק השאלה, כאילו, ערבון, פיקדון, כן, במקום ילד, כאילו, צוחק כזה, חס וחלילה, צוחק כזה, לא, הוא לא כזה, הוא לא כזה, אחד נחמד, קיצור, מבוגר, הוא לא כזה, הוא לא חס וחלילה, אני לא מתעסק עם אנשים כאלה, הכל בסדר, כן? אבל עוד שמע, הכל בסדר, גמור זה הכיסא, תשלם את הכסף, תקבל את הכיסא, יש לו עד יום רביעי, לא, בקיצור. בקיצור רבי ישראל, כן, הגמרא אומרת, אביד אין, אומרת הגמרא במסכת בבא קמא דף כ"ז עמוד ב', אביד איניש דינן לנפשי, במקום דיקא פסדא כולם מודים שאביד איניש דינן, כך פסק ברמב"ם חושב משפט סימן ד', מצאתי גם 3 מקורות בזוהר, זוהר ויחי, זוהר וקץ, זוהר תרומה. בקיצור, ככה מצאנו 3 מקורות, זה אפשר, בקיצור, לא, באמת הכל היה יפה, הוא הסכים, המוכר גם הסכים, דרך אגב, שלא יהיה שקר, המוכר הסכים, הכל בסדר, אמר אין בעיה, קחו את זה, הוא אמר לנו, אם יד יום רביעי אני לא משלם את הכסף, שתמשו בכיסא הזה. אני רק מתחנן שלא יהיה לו כסף, 13,500 אחלה כיסא. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, רבותיי, מה שלא יהיה. אז הוא לא היה לו כסף, אז האדמו"ר בדרך כלל רגיל, דרך אגב, אתם מכירים את הוויז'ניצר, הוויז'ניצר רבי? אבסרול, מכירים אותו? אבסרול הוא פשוט, הוא יהודי מאוד פשוט. הוא לא אוהב את כל האום, אדמו"ר גדול ויש להם הרבה. הם עושים בית מדרש חילופי, כאילו זמני, 8 מיליון. זה זמני.
כן, באמת, לא צוחק. צריך לבנות בניין גדול, ובינתיים אין מקום, אתה עושה משהו זמני, 8 מיליון. זה זמני, כאילו, איזה תורם אחד, כתב שם איזה מסרות, וגם משהו מגניב, האחדות שלהם וכו', 8 מיליון, ויפה, והכל מסודר. עכשיו, רואן וטען, הוא איש פשוט מאוד, פשוט מאוד, כמה חסידים, פשוט מאוד. אז כשהם הביאו לו את הכיסא הזה, אז אמרו לו, רבי, אפשר לשים לרבי כתר בכיסא? הוא כעס, אומר, מה זה כל הגאווה הזאת והכבוד הזה? כתר, הוא אומר, תאמינו לי, תביאו לי כיסא של כתר. אני מוכן לשים את זה. רצו לשים לו כתר בכיסא, אמר, תביאו לי כיסא של כתר, אני אסתדר אותו. יהיה יותר קל, תאמין, יותר נוח גם, כל הפלגן, כל הזה, אם לא נוח, סתם אתה שוגע. תביאו לי כיסא של כתר, אני טועה מסתדר. ויז'ניצר הוא איש קדוש וטהור, מיוחד במינו. טוב, אני ממשיך עליו, הפונוביץ' הוא מתקשר אליו, נתיבות שלום. נתיבות שלום, מסתונים, מתקשר אליו. אמר לו, רב, אני בחובות, אני בחובות. שאל את הפונוביץ' הרוב, כאילו, הפונוביץ' הרוב היה גם, כאילו, גם גייביץ' של פונוביץ', גם ראש ישיבה וגם ראש כולל של החובות. כל מי שיש לו שאלה בחובות, מתקשר לרב, איך יוצאים מזה ומה עושים, כאילו. המנהל הבנק, הוא מתקשר אליו, אומר לו, מה אני עושה, רב? הוא לא מבקש כסף, הוא רק עשה לדעת, מה אני עושה? אמר לו, כמה החובות של גבוהי דוי? אמר לו, 15,000, יש להם כל ב-15,000, משהו מזה עם צנזון. אמר לו, אתה יודע? איך אומר לו, הפונוביץ' הרב, שאם החופץ חיים היה שומע את החובות שיש לך, היית מקבל מלכות. אתה יודע שחפץ חיים, הוא היה נגד השיטה הזאת. מפתח כולל שיש לך כסף. אין כסף, אל תפתח כולל. אמונה על חשבונך, לא על חשבון האברכים. גם לא ישיבה, לא על חשבון הרמים. גם לא תלמוד תורה, לא על חשבון המלמדים. זה היה חפץ חיים, גם הרב שטיינמן ככה יש את התור. אין ניסים וישועות בפרנסה שלך. לא בפרנסה, לא, אל תפתח. לא, אני אפתח, יהיה ישועות. לא יהיה, לא ישועות ולא כלום. ישועות על עצמך, לא אחרים. זה הרב שטיינמן, הפיח חפץ חיים. אבל הרב כהנמן, הגייביץ' ופונוביץ', יהיה ישועות, זרוק את עצמך, יהיה ישועות. מה, יהיה, זרוק, יהיה. מה, נראה לך שלא יהיה? רב ישראל, אז הוא אומר לו, הרב כהנמן, לנתיבות שלום מסלונים, שאם החפץ חיים היה שומע עליך, היית מקבל מלכות. אמר לו, התקשרתי לקבל נחמה, לא לקבל פיצוצים. אז אמר לו, הרב כהנמן, אתה יודע איזה טעם יש למלכות של החופץ חיים, אתה יודע איזה טעים זה? היי, הלוואי עליי כאלה מכות מהחופץ חיים. אתה יודע איזה מכות, איזה טעם יש למכות של החופץ חיים, הלוואי עליי הטעם של המכות של החופץ חיים. הבנתם רבי ישראל? אני יודע שחופץ חיים ייתן מכות, שייתן! על מה המכות האלה? למה אתה מחזיק תורה? מה אתה פותח ישיבה? למה פתחת את כולל? למה לומדו תוספות? הלוואי! רב צפי אומר, מעניין איך נראה הגיהנום של אותם אנשים שלמדו בשבעה. יש כאלה אנשים שחולים תורה ולמדו בשבעה. אומר, מעניין, למה אתה לומד? למה פתחת גמרא? מה זה גיהנום? הלוואי על האנשים הגיהנום הזה, מעניין איך נראה הגיהנום הזה. בקיצור, רבי ישראל, זה העניין. המשיך הלאה, רבי ישראל, המשיך הלאה. אז הגייביץ' של פונוביץ', כמה הוא היה? הוא אמר וורד שמתאים לו. הוא שאל, למה את יהודה? שלח את יששכר, יששכר היה ראש כולל, אז למה את יהודה? אומר, כהנמן רבי גייביץ' של פונוביץ', הרב רבי פונוביץ'. אומר ככה, אומר, יהודה אמר ליעקב, אבא, תביא לי את בנימין. אנוכי ערבנו, מידיד בקשנו, ממלב יותי ולך, ויצקתי בלבנך, וחדתי לך כל הימים. אומר רבי גמרא בעשרת מכות, ט', שאמר לו, אני מנודה בשתי עולמות אם לא הביאנו אליך. הלו, אבל אתה יכול לדעת אם יחזירו לך אותו, אתה הולך לספר צדיק, ראית שבן אדם הזה לא פרייר, ראית שבן אדם הזה עושה בלגן, ראית שאתם לא מסתדרים איתו, ראית שהוא מלחיץ את כולכם, מפרפר אתכם, מה, אתה לא פחד שהוא לא יחזיר? אתה לוקח עירבון ואתה לא יודע אם להחזיר? אומר הרב כהנמן, רק אדם כזה גדול, שיכול לקחת עירבון, גם שאין לו מאיפה להחזיר, אדם כזה צריך לפתוח ראש כולל. לכן, ואת יהודה שהלך לפניו לפתוח כולל, לפתוח בית תלמוד, רק אדם שיודע, שלא יודע מאיפה להחזיר, ופותח, רק אדם כזה יקים כולל. עכשיו מובן יפה למה זה יהודה. אולי בעצם יש לי פשרת אחר בזה, עבדכם הנאמן. הגייבד של גלזרוביץ', יש לו פשרת אחר. שימו לב רבי ישראל, בוא ניכנס רגע למהלך. מה העניין את יהודה שלח לפניו וליוסף ועוד לפניו גושנה? אתם יודעים, היום יש את השאלה, מה אתה עושה? זאת עם שקט. אתה בא עם לזה הזכרה, איזה רב דבר. מה הוא רוצה זה? תגיד את העמי הרצות, מה הוא רוצה זה? הם באים להזכנה בשביל הברכות. ברכות. זה טוב. חזק, תוכל. לוקח זה, בורק הזה, חזק, סותם שן, חזק. שאתה כוסית ערק זה, כמו שואל אתה חי. רופא מת אתה חי. כך. תוכל. אתמול הייתי באירוע של בוחרים. וואו, וואו, וואו. וואו, וואו. בקיצור, נכנסו לשם, אמר כבוד רב, בוא פה, בוא פה. אני יודע מה רב אוהב.
שב פה. יש שם השיעורים שלך, שמעתי. עכשיו מקבל אשפולו, אוסובו, בחשמנטו, מכה אחת. עכשיו תראה, כאילו, מסתלבט, עכשיו הוא תאכל את הכל. ברחתי אחרי הדגים. זה עולם של מה, זה חבל. וואי, איך הם אוכלים, חביבי. וואי, וואי, איך הם אוכלים. אתה יודע, אין צלחות, כאילו, אוכלים הצלחת המרכזית. זה טוב, חזק זה. כך זה קרנב, וטוב זה חזק. תיתם צלחת, זורבום, ככה, ככה. חבל, מה, הריות, מה, חבל, מתוקים מדבש שלהם, אבל דרך ארץ, כאילו, שמונה, כאילו, הם מכבדים, יודעים לכבד. טוב, בקיצור, הבייסאי, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה. דיברתי שם חמש דקות. עכשיו, לא בקטע, כאילו, לשמוע את ההרצאה ולא זה. מדבר טוב זה. חזק, יש לו קול, קום אריה. חזק, חזק וברוך על מה? על הכל. מה, מתוקים מדבש, מה שמיוחד. אתה יודע, אבל הם לפחות אוהבים תורה, יש כאלה, תשמע, מה הוא רוצה זה? מה הוא רוצה? הייתי פעם אצל פרסים. פרסים, באתי לפני של פרסים, התחלתי לדבר. טוב, אתה יודע, אני מדבר אנרגיות וזה, והם אנשים, אתה יודע, בני 80, אתה יודע. יש להם את התמר הזה עם התי. חבל על הסוכר, הם עשו חשבון. שחבילת דברים זה חוסך 300 סיכיות של סוכר, כן? אז הם שותים את זה ככה. חי לי חובה, ככה, קיצור, עזבו חשבון, קיצור, באתי אצלם, עכשיו, בן 80, עכשיו, אני רציתי, עכשיו צעירים, כן, אני דיברתי חזק בשביל הצעירים, עכשיו, אחד אומר, מה אומר זה? שאימי חיים, מה אני עושה זה? השני עושה לו, עזוב, אשכנזי, כן, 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 אדם, זה נראה אשכנזי, אה, מה אתה, יש לבוס בוזה להגיד, אשכנזי, מה אתה להגיד, כפיל דפי שזה, מה אתה להגיד, אדם, אשכנזי, כאילו, מה אתה, עכשיו יש כאלה, בסדר, הוא, כן, אחד ישב מול, במסכן, אדם בוגר, אמר לי, תנמיך קול שלך, שר אדם חור, כאילו, אתה אדם חור, כאילו, עשיתי לי חור בראש, כאילו, תוריד ווליום, ג'ונה, מאיזה ווליום, מה זה, מה קרה לך, מה בלעת שם, איזה טוב, מה קרה, וקיצור, חמודים, חבל, אז מה, כאילו, תשחרר אותי, מה אתה רוצה, מה אתה, תשגע אותי עכשיו, מה אתה רוצה, זה שכאלה, מה אתה רוצה, עכשיו, הם עושים את זה, יש מבוגרים כבר, באמת אתה משגע אותם, לכן צריכים בעדינות לאט לאט, אבל יש כאלה, זה לא המבוגרים, יש כאלה, שמה, מה אתה עכשיו משגע אותי, מה, אתה בא להגיד לי שאתה כאילו, שאתה בא ללמד אותי מי זה דתי? אני שוחט כבש, אחי, בראש שנה. אתה בא ללמד אותי מה? מה אתה בא ללמד אותי מה זה? איזה אומץ. כן, אתה בא, אתה בא ללמד אותי מה זה? אבותיי, אמרו, שמה, מה, אתה בא ללמד אותי מה זה דתי? אתה יודע, סבא שלי וסבתא שלי. שתי מיוחסנים. סבתא שלי הייתה עם ציצית, חבל עם הזקן, חבל לך על הזמן, עכשיו לך סיפורים. אז לא, עד שגיע אותי, אני יודע מה זה יהודי. עכשיו, מה הבעיה של החבר'ה האלה? אתה יודע מה, באמת יש להם דברים יפים וטובים. ויש להם דברים, רבותיי, שהלוואי ואנחנו נגיע אליהם. יש את החבר'ה, האנשים הפשוטים האלה, שהלוואי ואנחנו נגיע לרבע שלהם. לא יודע אם סיפרתי לכם, היה פעם איזה פרסי אחד, ישבתי לידו, אמרתי, ג'ונה, תבלך אותי. מה קרה? סוכר שלי ירד. אבל מה? אבל מה? מה אני מנדונה? אני יודע למה. ולמה? עשה בעבודה. הוא עובד בגיל 90, הבן אדם, כן? לא מצטער, יום העבודה, ג'ונה? גם ביום של הפטירה הוא עובד חצי יום. חצי יום, גם ביום של הפטירה הוא בא חצי יום, כן? אומר לקברן, אין בעיה, תעשה את הטהרה אחרי צהריים. עד שקיעה אני פה, ג'ונה, עד שקיעה אני בתוך כבד, לא לפחד. עד השקיעה הכל יהיה בסדר. הוא אומר, אבל מה? ככה הוא אומר, אבל מה? עשה יוסס מוקדם, ולפעמים ספר תורה פתוח, ואני עושה, בגלל ספר תורה פתוח אני עושה, ככה אלוקים העניש אותי, הוליד לי לחסדם, הוליד לי סוכר. איפה אנחנו? איפה אנחנו? זה בן אדם ירד לו סוכר, ישר! אצלנו מה? תבדוק את המזוזות. מה המזוזה אשמה, תגיד לי? לא, יש בו שלום בית, תבדוק את הכתובה. מה הכתובה אשמה? בן אדם כלל את אשתו. מה קשור בכתובה? מה היה כתוב? אנא אזון והכלל והפרקס והפרק? מה כתוב? מה יש שם? מה כתוב? תשנה את המידות. לא, כתובה. לא, תפילין, תבדוק את התפילין. בוא נדק 700 פעם תפילין. שיר הלאה. אז יש כאלה שהם באמת בסדר, כמו שאמרתי לכם, ראיתם? אבל מה, תשמע, מה שאני עושה, אני עושה, אל תוסיף לי. אל תוסיף. יש גם בעלי תשובה כאלה, חבר'ה. אתה יודע, יש כאלה חוזרים בתשובה, הוא חוזר בתשובה. אל תשגע אותי. קצת הוא מראה התקדמות, טוב. תשחרר אותי, כן, היה זה אחד דפקו לו בדלת משטרה. מי זה משטרה? מה אתם רוצים? שום דבר, רק דבר איתך. אומר להם, כמה אתם? אמרו לו שתיים. הוא אומר, אז דברו אחד עם השני. אם אתם רוצים, באתם רק לדבר, דברו אחד עם השני. מה אתם שגעים אותי? יש כאלה כאלה, חבר'ה. תשמע, תשגע אותי, מה אתה רוצה ממני? עזוב, אני דתי, שומר שבת, ואני התפילין, קצת קידוש, קצת הבדלה, מחגים בעלי בית הכנסת. בסדר, מה, לא משנה, לא משחק סנוקר. מה הבעיה? מה הבעיה? זו הבעיה.
כותב רבנו יוינה, אך אומר רבנו יינה, זה קרה, אומר רבנו יינה פרוס, שאדם קם בבוקר ולא חושב איך אני מתקדם היום, תשמעו רבותיי טוב, listen to me, read my lips, הרי זה בגדר של רשע. אומר רבנו יונה, אדם שקם בבוקר ולא חושב איך אני מתקדם היום יותר, זה לא אחד שהוא לא מתקדם, זה רשע. למה? כי הקדוש ברוך הוא גם יכול להגיד לך, תשמע, אתמול קיבלת יום, מה אתה רוצה עוד יום? אז קיבלת עוד יום? מה שינית? מה הוספת? מה חידשת? מה נתת לי? אבא ישראל, אספר לכם סיפור נפלא, ייתן לנו קצת רמז למה שאני רוצה לדבר עכשיו בזמן שנשאר לי, ניצול הזמן. החיים קצרים, ימינו כצל עובר, לא כצל אילן ולא כצל כותל, אלא כצל ציפור שפה באוויר. גמרא מסכת סוכה, ממי, אומרת הגמורה, גס חיש ונעופה. היה רב גדול בישראל, קראו לה רופשיץ הרבה, רב נפתלי מרופשיץ. אני מקווה שאני לא טועה בשמות, כי שמעתי את החידוש הזה בשם אדמו"ר ברמשלן מורי ורבי, אבל לא הייתי שם, נראה לי שקצת החסיד שאמר לי את זה, או שאני לא שמעתי טוב, או שזה, אבל מה ששמעתי זה ככה היה. הרופשיץ הרבה. הגיע אליו יהודי אחד, אמר לו רבי, הוא היה קודש קודשים, הוא היה ענק ומתמיד וגדול וקדוש, אבל נפתלי מרופשיץ, מכירים? בקיצור, הגיע אליו פעם אחת החסידים שלו, אמר לו, כבוד הרב, אבא נפטר. וגם אבא היה ארליך חייד, ארליך חייד, הכוונה יהודי קדוש, טהור, יהודי חסיד, כמו שצריך, גרביים למעלה, פאות, משקפיים של קדימה של אוטובוס, תחתית של ערק, משהו רציני. שער שש, בטריבונה. מצוחי אפולה רק עכשיו. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה. אז הבן אדם, כמו שאמרתי לכם, קדוש, בא אליו, אומר כבוד רב, אבא בא אליי, בחלום, ואומר לי לכפור. מגיע עוד פעם אח שלו, כאילו עוד בן, אמר, וואו, גם לי. מגיע עוד אח, שישה אחים ככה. שישה אחים, האבא נפטר ואבא היה קדוש, בא להם בחלום, חבר'ה, לכפור. איך זה יכול להיות? מה קשור? לכפור, מה שייך? אני שייך. אמרו לרבי, רבי, יכול להיות כזה דבר? לכפור, שבן אדם בא בחלום ואומר לכפור, אוי ואבוי. אז מה מוזר, זה פילי פלאים זה. אני חייב לשאול שאלת חלום. תנו לי, אני אעשה 40 יום תענית. רבי ישראל עשה 40 יום תענית. והוא בא כל יום בחלום. אמר, תחזיקו מעמד. 39, 38. 40 יום תענית. להגיד את זה זה קל, כן? אבל עוד מעט 10 בטבת. יש כאלה כבר בדיכאון. שואל בן אדם, מה שלומך? אומר, אני חלש מעצום. עוד לא התחיל לצום, לא, הוא כבר חלש מעצום, אתה מבין? אחד הבוחרים אמר לי, כבוד רב, ועשרה בטבת אני לא יהיה, למה? אני לא מרגיש טוב. אמרתי לו, איך אתה יודע שלא תרגיש טוב? הוא אומר, מסתום, אומר, תמיד בדרך כלל שיש צום, אני לא מרגיש טוב, אז בא מרוב שאני אומר, כבוד רב, אל תקשר אליי, אני לא פה. טוב, בקיצור, זה עשרה בטבת, עוד קל. מה תשעה באב? יש בר ברב. זין בתמוז, מה? קשה, לא קל. 40 יום. עשה 40 יום תענית, עשה שאלת חלום. עשה שאלת חלום, ואמרו לו בשמיים, שבגלל שהיהודי הזה התחייב נידוי בידי שמיים, יש הרבה עבירות שאדם עושה ומנודה מהשמיים, כמו שאומרת הגמרא מסכת עבודה, י' ג', ועוד הרבה מקומות הגמרא מסכת עבודה זרה במועד קטן, י' ז', שיש עבירות שאדם עושה וחייב נידוי בר מינן, חייב נידוי מהשמיים, בר מינן. ובגלל שהאדם הזה בר מינן נפטר לפני שהוא עשה תשובה על זה, ולכן נוהגים לעשות התרת נדרים לנפטר, כי אולי יש איזה נידוי שהוא התחייב בר מינן, אז בגלל שיש עדיין נידוי ובן אדם לא חזר בתשובה, לכן בגלל שלא מכניסים אותו לעולם האמת, אז בגלל זה, יש לו צער. תראו מה זה בן אדם, איזה מידות רעות, כאילו יש לו בן אדם. כאילו בן אדם, זה יצחק אומר, נשמה שנתת בי ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה בי. אומר, הפדיח הכי גדולה, שהדרגות שהאדם קיבל כאן, זה גם למעלה. אם אדם יש לו קנאה ותחרות ושנאה, גם שהגיע לשם, ירצה להעניש את המלאכים. לא מכניסים אותו לגן עדן כי הוא מנודה מהשמיים, אז הוא בא לבנים שלו, הוא היה צדיק, אבל יש את הקנאה והשנאה. ככה עשו לי, אני אנקום בהם, אני אכפור, איפה? בעולם הבא, בעולם האמת, כי אני אכפור. הוא בא לבנים שלו, שיהיו בר מינן כופרים. עד כדי כך, תראה מה זה בן אדם. אומר הפרצקל, אני ראיתי, נכנסתי לקופת חולים להביא איזו תרופה לבת שלי. לפני הרבה זמן, ראיתי שם שני זקנים רבים. שני זקנים רבים. אחד בן איזה 90, על רטט, והשני ממש עוד אותו מצב שקט. איזה קללות, רבותיי. אתה יודע, זה זקנים מעודכנים. איזה קללות, יואו, זה שני זקנים. עכשיו, נשארתי שם, אחד הזקנים אמר, כבוד הרב, אותי אתה, אנחנו מלרבים, אמרתי לו, אני רוצה לשמוע.
אז נכנסתי, שאלתי הרוקח, הרב אלעזר, למה נשארת? אמרתי, רוצה לשמוע איך נראה אדם בלי תורה. אומר רב חצקל, העולם חושב שאדם מתבגר ומקבל שכל, אבל התורה אומרת שכמה שאדם מתבגר בלי תורה הוא נהיה יותר בהמה. תראו, אדם חולה ואין לו יראת שמיים, לא כיף לטפל בו, הוא נהיה רע, הוא סובל. אז עד אז היה לו את התענוגות העולם, היה לו נחת. עכשיו בן אדם סובל, אין לו כלום, מי מתקרב אליו הוא חותך אותו, הוא חותך אותו, כל הכאב מתפרש לרוע, אין לו סנטימנטים לאף אחד, הוא סובל, נגמר. אבל אדם צדיק, אתה רואה אותו בהכנעה, הנני בידך לבד כי חומר ביד היוצר. רבי ישראל, אם אדם לא עובד על עצמו, אומר רב חצקל לוי שתן באורך השכל, מיום ליום הולך ויותר נהיה בהמה. ועל זה אומר רבי יונה בשערי תשובה, כי לא תימצא איחור התשובה זולתי בעמי ארצות, אשר הם ישנים חיים. הוא ישן, הוא חי והוא ישן. רבי ישראל, אני ממשיך הלאה. בקיצור, היה מגיע לבנים שלו להתנצר, בכפור. עשה לו תיקון. הגיע אחרי 40 יום גילה, איזה עשו תיקון? באותו לילה בלילה, חבר'ה, צחקתי איתכם. אחרי 40 שעבר, חבר'ה, צחקתי איתכם. באתם לוקחתם רציני, נראה לכם לקפור? צחקתי, מה, אסור לצחוק? אי אפשר לסתל בצד? איזה תימני אחד, גוי, גוי. עלה לקומה שלישית, נפל בטעות. נדר, קופת העיר, חסדי נעמי, חסדי דייזי, הוראות קבע לישיבות, לטאטים, לכוללים. איך שטבח שמולד, איך שזה, בא איזה מישהו שם עם איזה בלון, זה ניצל. אז בואו, שאני באוויר, אני מה זה מדבר שטויות, חבל על הזמן. אני מה זה מדבר שטויות, שאני באוויר, חבל על הזמן. קיצור, נמשיך על הרבה סייף, מה שלא יהיה. באותו לילה, שרוף שצרה ועשה את התיקון הזה, והכל הסתדר, היה לו חתונה, לאחד הנכדים, הנכדות. אז מגיעים אדמורים, היית פעם החתונה של אדמורים, מגיע אדמור ועוד אדמור, יש לי כמה דקות אדמורים, מתחלף, בא אדמור אחר. סיגי אדמור אחד, רדו שוביץ, משהו כזה, זה אני לא זוכר פה את השם שלו. ואז הרוב שצירה בסיפור לו את הסיפור. אז אמר לו, רבא, מחילה מכבודו, זה ירושלמי מפורש. כתוב בירושלמי, שאדם שעבר נידוי מן השמיים, ונפטר באותו זמן, מרוב השנאה שיש לו כלפי חס וחלילה, אז הוא בא לנכדים שלו ולנינים שלו ואומר להם לכפור. הרוב שצרה והחזיק את הראש, אמר, והידי זה, 40 יום, 40 יום תענית, במקום זה שב תלמד, במקום זה שב תלמד, 40 יום תענית, שב תלמד, אתה לומד, אתה יודע הכל, שב תלמד, חבל על עצמם. הוא אמר את זה, הוא היה קודש קודשים, הוא בעצמו היה בקיא בכל התורה, נעלם ממנו ירושלמי, קורה. זה גדול העולם זה קורה. רבי ישראל, חבל כל דקה. שב תלמד, יש זמן בזה העולם נצל, שב תלמד, שני דרכים, קשה. עדיף שיהיה קשה כאן ולא הלאה. רבי ישראל, כולם שואלים איך יוסף ככה עשה לאחים, צייר אותם, מה זה צייר אותם? מתח להם את הנשמה, מתח להם את הנשמה, סידר אותם לפי הסדר. לכו הביתה, תביאו את בנימין, שמעון פה נשאר אצלי, לכו אותו הביתה. יאללה, כסף, מה זה הכסף הזה, ריבונו של עולם? טוב, בסדר, אלוקי אביכם נתן לכם, בסדר, הלאה. חזרו לשם, שימו את הגביע. למה הגביע? תגיד לי, הגביע הוא שלנו. מה קורה, ריבונו של עולם? מה קורה? מה הבלגן? רבי ישראל אומר, אור החיים הקדוש, יוסף דאג לאחים שלא יסבלו בעולם האמת. כי עדיף לאדם לסבול צער קטן בעולם הזה ולא צער גדול בעולם הבא. לכן הוא שיגע אותם ומתח אותם, עדיף כאן לסבול, מאשר שם למעלה. גם לנו אני אומר, רבי ישראל, כדאי להתחיל לחשוב על התכלית. כדאי להחשיב לחשוב על הזמן, זמן שנעלם ונאבד לנו בין הידיים. כדאי להתחיל לחשוב על הדבר, כי כל רגע ורגע שנמצאים בזה עולם זו מתנה מן שמיא. אני אקריא לכם גמרא מסכת סנהדרין, סמכת עמוד א'. שבו גמרא, רבי ישראל, אב לרפלה, סנהדרין, סמכת עמוד א', סוף פרק. גמרא מספרת שרב אלעזר חלה. טוב, שימו לב. רב אלעזר חלה, רב אלעזר הגדול. חלה, אומרת הגמרא. כיוון שראו חכמים שדעתו של רב אלעזר מיושבת עליו, הוא היה בקהילה, אתם יודעים איזה קהילה, כן, הוא היה מנודה. גמרא מסרת בבא מציעא דף נ"ט, גמרא מספרת את הסיפור על תנורו של חנאי. רב אלעזר היה מנודה, היה יושב בקהילה. טוב, לפני שהוא נפטר, רצו לבקר אותו. שנים פירשו ממנו רבנן, ולא באו אליו, אבל עוד מעט הוא נפטר, באו לבקר אותו. כיוון שראו שהתיישבה דעתו עליו, באו אליו, נכנסו וישבו לפניו.
אבל רשבו מלפניו ברחוק ד' אמות, למה? כי הוא עדיין הם נודה, ולכן דווקא ברחוק ד' אמות. אומרת הגמרא, אמר להם, למה באתם? אמרו ללמוד תורה. באו ללמוד תורה? אמר להם, ללמוד תורה. באתם לעבוד על שר העבודה? אמר להם, ועד עכשיו למה לא באתם? אמרו לו, לא היה לנו פנאי. אמר להם, לא היה לכם פנאי, תמה אני אם ימותו מיתה משונה, אם ימותו מיתה רגילה. לפני שאני ממשיך. אם בן אדם עושה בדיקה קצת גורלית, הוא לא ישן בלילה. לא ישן בלילה. מה יהיה? ואם זה לא יהיה טוב? ואם הוא שומע בר מינן, יאו, אז זה מים. בלגן, מים וזה, ואתה בא עם המשפחה, והוא מסרב לי, שלא נדע מצורות שני בריאים כולנו. עכשיו, זה רופא. דיאגנוזה, הערכה, יש רופא אחר, יש עוד בדיקה. כמה פעמים אמרו לבן אדם שהוא חולה בסוף חי, בסוף הרופא נפטר פעמיים וזה כמה. פה אומר לך הרב לסר הגדול, נירן לשבילי דנרדיה, שבילי דרקיה, שבילי דנרדיה, כמו שמואל. כל מי שכתוב בגמרא מחיה מתים, זאת אומרת זה בטוח, שברגע שאומר להם צמאנים ימידו בדרגילה, זאת אומרת כולם בר מינן, סליק על הקפות על המסכתה. טוב, מה עושה בן אדם רגיל? נלחץ. בא רבי עקיבא, אומר לו רבי, סליחה שאני שואל, מה איתי? מה הייתי? פעם שאדמו, שימותו כולם מיטה משונה. אומר כן, אבל מה שלי? כאילו, תראה, יש דרגס במיטות. איזה מיטה? אמר לו רב לזר לרבי עקיבא, אמר לו שלך קשה משלהן. איי, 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 איי. אומר רש"י, מפני שלבך פתוח כאולם, ואילו שימשתני היית למד תורה הרבה. זאת אומרת, אתה הפסדת רבי עקיבא. מה שאתה מת מיטה משונה, מה שאתה נפטר מיטה משונה, זה בגלל שלא שימשת אותי מספיק. מה הוא עשה? התבטל רבי עקיבא בזמן הזה? בזמן הזה הוא למד ולימד, מי תלמידים? 24,000 תלמיד רבי עקיבא. מה הוא עשה? הוא לא התבטל. יש גם רש"י מסכת חולין דף ע"א. אומר רש"י שאמרו לבן עזאי, בן עזאי היה גדול הדור, כל חכמי הדור לפניו קליפת השום, בן עזאי. אמרו לבן עזאי, בן עזאי. רבי ישמעאל אמר כך וכך, אומר וואו, כך הוא אמר ולא ידעתי, אוי לו לבן עזאי שלא שימש את רבי ישמעאל. אומר רש"י, אוי לו לבן עזאי, רש"י, חולין ע"א. אומר לו, אומר רש"י, אוי לו לבן עזאי שלא שימש את רבי ישמעאל, אוי לו לבן עזאי חבלה ונזק בעולם. חלבלה ונזק בעולם, על מה? מה, מה הוא עשה בינתיים? התבטל? זה מחיי מתים רבותיי, מדובר פה על מחיי מתים, מה הוא עשה בינתיים? הוא ישב ולמד, אוי לו, למה? כי הוא יכל יותר, אם היה משמש רבי ישמעאל, היה יודע עוד דבר, בסדר, אבל הוא למד בינתיים, הוא למד, לא, אם היה משמש רבי ישמעאל, היה לומד עוד דבר. אותו דבר כאן, זה רבי עקיבא, הוא למד ולימד, ו24,000 תלמידים, והפך לרבן של ישראל, רבי עקיבא, שמשה רבנו הגמרא, מסכת מנחות כ"ט, אומרת הגמרא, שמשה רבנו את רבי עקיבא דורש כל קוץ וקוץ, כל דעות ועוד, תילי תילים של הלכות על כל קוץ וקוץ. אמר ריבונו של עולם, מה אתה דורן את התורה לידי? תן את התורה לידו, זה רבי עקיבא קודש הקודשים, ואף על פי כן, אם היה משמש את רב לזר יותר, היה מקבל יותר, ועל זה הוא נענש מיטה משונה, זה פילי פלאים. מה מיטה משונה, על מה? לא סירקתי סטנגה ולא יויו. שמעו את היסוד, יש פה יסוד אדיר. היסוד יותר מעניין, שימו לב. בן אדם שומע שהוא בית מיטה משונה ולא עושה מיטה משונה, הכי קשה מכולם. אומר לו רב, אין בעיה, בסדר, בוא בוא, בסדר, עזוב את זה, עזוב את זה, זה שטויות. עזוב, מה? סו. אז יסרקו את בשרים בסרקות של ברזל, סו. חבייס, מה יש שם? יש דברים יותר מעניינים רב. יש הרבה הלכות שאמרת לי ולא ברור לי עדיין. אז הוא שואל עכשיו הלכות, תראו איזה תילי תילים, לא מבינו. רב, ככה. 300 הלכות וכולי, אמרת דבר אחד, נתבלה צדק ישועין מה הדין, נטייתן מה הדין, נתקבצו כולם גם אחד מה הדין, כדור מה הדין, אמוס מה הדין, קמע מה הדין, צרור מה הדין, מרגליות, משקולת, מלא הלכות לא קשורה אחת לשנייה, זה בנגעים, זה בעלות, זה בהלכות מוקצה. הלו, מספרים לבן אדם שהוא הולך להיפרד מן העולם במסרקות של ברזל. אמר זה מה שמעניין עכשיו, נו באמת, זה בדיוק תאר, עכשיו מה זה השטויות האלה? אמוס מעדין, כדור מעדין, מרגליות. מרגליות. מה הולך כאן? יש פה מוסר גדול. אם הם יכלו לעשות יותר ונענשו על זה, אז כמובן זה בדקדוקים, כמה שהם צדיקים יותר. רבי סב, אבל מה יענה אדם שיגיע למעלה אחרי 120 וישאלו אותו מה עשית עם יום רביעי?
חודש כסלב תשע"ט. מה עשית עם יום חמישי? אי בטבת תשע"ט. מה עשית בחודש השביעי? מה עשית בחודש השמיני? ביום זה, בשעה זאת, גם שואלים את הבן אדם, מה עשית? ועל זה אמר הגאון הקדוש אומר פעם משלן, איך אעלה לאבי והנער איננו איתי, איך אני עולה לבורא עולם והנער ימי הנערות, איך אני עולה לאבי וימי הנערות, ניצול הזמן, הזמן הזה שנשרף ונעלם, איך אני הולך בלי הזמן? זה רבי ישעיהו. הם נענשו על תוספת הידור בניצול הזמן. מה נענה אנחנו על שריפת הזמן? איזה מוסר גדול. אם בן אדם לא יתייצב בפני שופט, לא יתייצב, שופט זימן אותו, לא יתייצב, כמו שדנים אותו לא בפניו, גם בבית דין זה יכול להיות, אחרי כמה התראות בן אדם לא יתייצב, ממרן מוכן שמשפט סימן חטא כמדומה, דנים אותו שלא בפניו. בערכאות זה ודאי ככה, דנים אותו שלא בפניו, ויש מקומות שהוא יקבל קנס. ביזה שוטר, ביזה שוטר, ביזה שוטר, ביזה שופט, סליחה. רבי ישראל, עד כדי כך אדם ישאל אותה קודש ברוך הוא, למה לא התייצבת לפניי בשחרית? למה לא התייצבת במנחה? סליחה, מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, איפה היית? הפסדתי את הכסף בסנוקר. תגידי שלום לרב רשאל נום. תגיד שלום לפרצוף שלך. אתה עם אמא שלך יורידו, אני מפגר. מה אתה חושב שבעולם זה משחק ילדים, זה ביטוח לאומי? הוא מביא להם אישור של הבן שלך? מה? בא לפסיכולוג, כן, אני בחרדות, בדיכאונות, מראה שחורה, הפסיכולוג כמו שם, הפסיכולוג צריך פסיכולוג. אבחון קשה ביותר. רבי ישראל, כל יום. ומה יוסף, גמרא חגיגת דף עמוד ב', הקטן שבשבטים, הוכיח את האחים, לא ידעו מה לענות לו. שיעמוד אדם לפני השם יתברך ויכריח אותו לפי מה שהוא, מה יגיד? אוי לנו מיום הדין ואוי לנו מיום התוכחה. רבי ישראל, איפה אתה, צדיק של אבא? אז אני לא רוצה להפחיד, לא רוצה להפחיד פה את החבר'ה. רבי ישראל, אני רק אומר להתעורר. חבל על כל דקה שעוברת. איך אומר ברבר משלן? תבן אין ניתן לעבדיך. ולבנים אומרים לנו עשו. תבן זה תבן, זה תבונה. תבן אין לך, בסדר. אבל לבנים, אתה כבר עם זקן לבן. אומרים עשו. אז אין לך תבונה. תבן זה אותיות במסתרים תבכי נפשי. איך אומר שם גם ברבר משלן? עם לבן גרתי באחר הדעתה. מה זה עם לבן גרתי? עם לבן גרתי, יש לי כבר זקן לבן. באחר הדעתה, עד עכשיו אני מאחל לו חזור בתשובה. באחר הדעתה, מה קורה איתי, ריבונו של עולם? מה קורה איתי? אוי, אוי, אוי. צאו לזמן, תנצל, שב תלמד. פינה פה ופינה פעם, עושה קניות ופתאום כאן, לוקח את זה לכאן. הלו, תורה זה מעל הכל, קודם כל תורה, אחר כך. אחר כך אני יושב בסוף הפרשה, שיקרא לכם פרעה ויגיד לכם מה מעשיכם, תגידו לאנשי מקנאי עבדיך. אומר הגאון שיקרא פרעה, שיגיע יום הפירעון, שאל אותך השם יתברך מה מעשיך, תגיד אנשי מקנה, כל החיים קניתי את העיר, אנשי מקנאי עבדיך. אבל הכל דקה שעוברת, יש אנשים פנסיונרים, קם בבוקר קפה, חדשות, מחכה לחדשות של שעה הבאה, בדיום עוד קפה, תה תה קפה, קפה תה קפה, הלאה, חדשות של 12, הלאה. בזמן הזה תבוא לכולל, קראתי אליהם, סיפורי צדיקים, קשה לך ללמוד מרא, חסר מה לעשות, חסר מה לעשות, תכין תה לאברכים, תקציף להם, תארגן שיעורי תורה, חלק דיסקים, תעשה משהו, יש לך זמן, זה מתנה, על זה משלמים, דיברנו על זה בעבר. על זה בן אדם עושה ניתוח, על מה? להאריך חיים, הוא לא עושה ניתוח לנצח. כשבן אדם בא לעשות ניתוח הוא מאריך חיים, אתה משלם על זמן, אז תנצל אותו. אז אם אתה משלם על זמן, ולמה בן אדם פוחד למות? מה זה לנצח? לא, תאריך לי זמן. תשמע, לא רוצה למות עכשיו, אתה רוצה 120, וגם 120 שנהיה בריאים כולנו. תאריך זמן. אז תנצל את הזמן. אז תנצל את הזמן. עוד מילה. השאלה שלי מתחילה, כמו שאמרתי, ואת יהודה שלח לפניו וליוסף להורות לפניו קושנו. למה דווקא את יהודה? עוד הקדמה קצרה. יוסף רואה את, יעקב רואה את יוסף. כמו אמרת בסרט ברכות דפי. לעולם ירגיז אדם יצר טוב ויצר רע. ניצחו מוטב, לא ניצחו, יעסוק בתורה. לא עזר, יגיע קריאת שמע. לא עזר, יום המיטה. נכון?
את כולם עשה יעקב, יעקב פחד לרד מצרים. פחד, כשברוך הוא בא לו בחלום ואמר לו, אל תפחד יעקב, רד, רד מצרימה. אנוכי ירד עמך מצרימה ואנוכי הלכה גם לו. ויוסף ישית ידו על עיניך, תרד אל תפחד. כמו שיוסף ירד, אל תפחד, יהיה בסדר, הוא פחד. לכן הוא עשה שלוש עצות, שקודם כל להקים בית תלמוד. יהודה שלח לפניו ליוסף, לראות לפניו גושה. אם אדם רואה שיצור מתגבר עליו מה יעשה, יעסוק בתורה. קודם כל תורה. דבר שני, כי אשמע, שהוא פגש את יוסף מה אמר לו, שמע ישראל, להביא את כל האהבה לשם יתברך. הנה כאן מה הוא הראה לכולם, שמה הוא עושה? שמע ישראל, קריאת שמע. וגם הוא אמר לו, עמות הפעם, הזכיר להם המיטה. שלושת הדברים האלה עשה יוסף הצדיק, עשה יעקב אבינו. אומר, יעקב ליוסף, אתה חי. יש פירוש נפלא לפני שאני אסביר, עוד פירוש נפלא, אני יודע שאתם אוהבים. החבר'ה פה מתמוגגים פה על פירושים. מה אומר לו? רוב פניך לא פיללתי, אגידו בהמשך ויחי, אבל פה בפרשת אצלנו. כי אותך חי, אני רואה פניך, אותך חי. עמוד הפעם, כולם שואלים, מה זה עמוד הפעם? חוץ מרשי, תכף נגיד את רשי. מה זה עמוד הפעם? ראית את יוסף, מה אתה מת? מה אתה מת? מה פשוט, כתוב שם במדרש, זה פילי פנאים, פחד פחדים. אומר המדרש, שמצרים היה להם כמין דברים על הפנים. כמין כאלה, כמו מצנפות כאלה, ולא מזהים את הבן אדם. אז שבא יוסף לפרעה, הוא הוריד את המצנפת, ואז הוא אומר, וואי הנה, בראות פניך, אני רואה את פניך, אתה יוסף. זאת אומרת, עד עכשיו היית כולך לבוש מצרי ולא זיהיתי שאתה יוסף. אבל עכשיו אני רואה שהפנים שלך פנים של יהודי, אבל הבגדים שלך בגדים של מצרי. אם זה הבן שלי שנראה כמו יהודי אבל לבוש כמו מצרי, אני מעדיף למות. לא רוצה לראות ילד שלבוש כמו מודרני. וואו, איזה פחד חדים. מעדיף למות. מה זאת אומרת? שכינה הסתלקה 22 שנה. חזרה אליך עכשיו השכינה, ריבונו של עולם, כן, עד עכשיו חזרה, הכל יש ששון, הכל שמחה, כולם חזרו, האחים מותרים לשתות יין, עד עכשיו האחים האסורים לשתות יין, כן, מכירים, האחים הקדושים, מה אמר להם יוסף הצדיק, יוסף הצדיק אמר להם, אל תרגזו בדרך, מה הפשט, אל תרגזו בדרך, אל תעסקו בתורה, קודם כל, מוצר, למה יעקב להזהיר אותם, אל תעסקו בתורה, למה דווקא יוסף הצדיק צריך להזהיר אותם, אל תעסקו בתורה, פשט אחד, ידוע שאצל יעקב, עדיין לא התחדש, יעקב אבינו, הגמרא אומרת שיצחק שלח את יעקב. יצחק שלח את יעקב ללמוד תורה. טוב, בגלל שיעקב הלך ללמוד תורה, הוא שלח אותו לכניסה אישה. בזמן הזה הוא התעכב אצל לבן 22 שנה. בגלל זה הוא נענש אצל יוסף גם 22 שנה. נכון? חוץ מ-14 שנה שהיה אצל שם ועבר. אבל לא ידעו את ההלכה הזאת. לא ידעו את ההלכה. מכאן אומרת הגמרא במסכת מגילת אבות ז' עמוד א', שגדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אביהם, שעל השנים שהוא היה אצל לבן הוא נענש, ועל השנים שהוא למד תורה בבית שם ועבר, אז הוא לא נענש, נכון? אז מכאן לומדת הגמרא שגדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אביהם, כי על השנים של התורה הוא לא נענש, ועל זה הוא כן נענש. מתי גילו את ההלכה הזאת? עכשיו שגיל יוסף. אז מתי התגלתה ההלכה שגדול תלמוד תורה יותר מכיבוד אביהם? רק כשהם הגיעו אל יוסף. לפני כן לא הייתה הלכה, אלא מה היו בטוחים? שכיבוד אביהם יותר מתורה. אז בהליכה יעקב לא צריך לצוות אותם, ולמה? כי זה היה פשוט שהם לא יעסקו בתורה, כי אבא שולח, יש כאן כיבוד אביהם, אז אבא שולח, זה פשיטה. אבל עכשיו, אחרי שהתגלה ההלכה שהנה מצאנו את יוסף, זה בדיוק 22 שנה והתגלה של 14 שנה של התורה, לא נענש, אבא, אז יצא מכאן הלכה שתלמוד תורה יותר מכיבוד אביהם. לכן הוא היה צריך להזהיר אותם, אל תרגזו בדרך. מה פשט? אל תלמדו תורה בדרך. לכו מהר להם. הלאה. עוד אמר להם, אל תפסו פסיעה גסה. מה פשט? מה פשט? הגמרא אומרת שהאחים מכרו את יוסף, נאסרו בשתיית יין. לא שתו יין. אומרת הגמרא שאדם שותה יין בקידוש הדבשימשה, אומרת הגמרא, גם אם אדם הלך הליכה גסה, גם אם אדם הלך הליכה גסה שנוטל את אחד מחמש שעות מאור עיניו של אדם, איך זה חוזר הראייה הזאתי? בקידוש הדבשימשה, שהוא עושה קידוש שסקה ככה בכוס, שסקה על היין, וזה מחזיר לו את הראייה. אז עד אז לא צריך להזהיר אותם, ולמה? כי הם ידעו שאין להם תקנה, אז הם לא הלכו הליכה גסה. כי ידעו שאין להם תקנה, כי ממילא אסורים בשתיית יין. אבל עכשיו שהם רואים את יוסף הצדיק, ממילא אותרו בשתיית יין, אמר להם יוסף, אל תפסו פסיעה גסה, ולא לסמוך על היין לכתחילה. זה רק בדיעבד אם אדם פסה, לכן אמר להם, אל תעשו פסיעה גסה. שתי פירושים מדוקים יפהפיים. פשיח הלאה. רבי ישראל, אומר לו יעקב ליוסף, אחרי כל זה, כל ההרמוניה והנשיקות והחיבוקים, אני לא רוצה לראות אותך מצרי. לא יכול לראות אותך מצרי. מותר לך. מדין מלכות. גמרא. מעילה, תזיין עמוד א', עמוד ב', שהיה מותר לרבי ראובן בן אסטריבילי, אסטריבולי, לספר קומי, קרים את התספורה הזה היה באופנה עצמה, למה משום שלום מלכות? מותר. רבי ישראל, ואף על פי כן אני לא רוצה לראות, ראיתי פעם איזה מאמר של הרב פולק, זה, אני רואה שאין פה הרבה בחור ישיבה, אולי קצת, אבל לפחות שההורים יגידו להם, לפי בחור ישיבה מתלבש כמיטב האופנה לפי הישיבה. אז בחבר'ה אתה מסתדר, אבל כשאתה מגיע לבית, אתה קורא את הלב של אבא שלך. הם לא קולטים את זה הבחורים. אתה
סתם בסדר, בישיבה זה זורם, בישיבה הולכים בגדים צמודים קצת, מכנסיים סנוקר ונעליים פיטה. בסדר, יאללה. יאללה. עם איזה סוס כאן בחולצה או איזה תנין. בסדר, יאללה. כיפה בד. כיפה, זה נגע כיפה קטנה יבשה. פשוטה. שטוחה. יש לבן אדם ראש כזה. היה איזה גרוזין אחד גוי. אמר לאבא שלו, אבא, אמרי לי שיש לי ראש מרובה. אמר, לא נכון חמודי, לא נכון צדיק של אבא, לא נכון נשמה צורך, לא נכון. ראש כזה ענק, ראיתי בן אדם לפני יומיים, שתי שפיצים בראש, כאילו יש כאלה ראש מתקה, שתי שפיצים. וכיפה שטוחה, צריך חברת ארכיאולוגיה למצוא את הכיפה. למצוא את הכיפה. אתה יודע מה, בישיבה זה הלך, יש לך ישיבה מודרנית, יאללה, זרמתי איתך. אבל אתה בא הביתה. אמא שלך רואה אותך ככה, ויש אמהות צדיקות והורים צדיקים, הם בטוחים, זהו, הבן שלי פושע. למה לעשות להורים את זה? למה? מדין כיבוד אב ואם, למה לעשות להורים? יש צמוד, פתאום בא לכם איזה מגף של נמרוד הרשע, למה? המשיך הלאה. אני חוזר לפשט שלנו. אמר לו יעקב, אמות הפעם, אומר רש"י, עד עכשיו חשבתי שאני אמות פעמיים. אבל עכשיו, אני יודע שאני אמות רק פעם אחת. מה פשט? בישראל, שמו פירוש מפחיד ומחייב. יש פה אנשים, אני חייב של הילדים אחי. למה אתה חוסר? לילדים אחי. הילדים שלי זה הנשמה שלי אחי. מה אני עושה בשביל הילדים? מי בא לחיים של אבא? חמיר את זה. מי בא לחיים של אבא? כפר עליו איזה ילד מזכיר אותי שהייתי קטן. הכל של הילדים, נכון? הכל של הילדים! רבי ישראל, יעקב אבינו היה אבא מיוחד, אבל יעקב אבינו רעד ממה שכתוב באריזל. כתוב באריזל, כשאדם עולה למעלה, לשמיים, אדם פשוט. גמרא, סנהדרין, ח', שבת רמד א'. שואלים את האדם, מה עשית? מה אני עשיתי? אני יש לי וגם היה לי איזה קמח כבוד הרב, הוא לא עוסק במאפייה. רבותיי, פעד רבדה טוב, בגלל שאתה בחור טוב, רק 12 חודש בגיהנום. סמי, קח אותו. Don't do it. תגיד תודה צדיק של אבא. עוד 12 חודש, אתה בגן עדן. וכתוב ברמב״ם, ברמב״ם, והשם טוב. אמר הבעל שם טוב שהנשמה למעלה בגן עדן רואה את הגן עדן מוכנה להיכנס 500 שנה לגיהנום העיקר לזכות דקה בגן עדן. מגיע לגיהנום, פרקים לו את הצורה, פום פם פום פם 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 פם, מה זה חביבי? אין לאוויר בצורה רותחת. לא שמע, תעשה אפליקציה של אוויר בגלקסי שלך. שורפים לו את הפנים, כל לחיצה בגלקסי מתקה מאיזה מלאך, ויש המלאכים, יבגני, בוריס, קזנצצוב. רבותיי, תשמעו טוב. אחרי 12 חודש מוצאים אותו, יאללה. הוא מתנער מהצוות. פתאום מגיע לגלד ואומר, מה זה? אני בגן עדן. תענוג, שאתה בא עכשיו מול העל. פתאום שמע. דוד, דוד, יעקב יעקוביאן, יעקב יעקוביאן. שכחת את הסנדלים שלך בגיהנום. שישארו שם, לא, לא. קוראים לך לגיהנום. אני הייתי. בין ג'אג'ונם, בוא. אבל הבטיחו לי. אמרו לי, גנדן. לב שלי חלה ג'ונם, לא מרזיק אותי, עשו השם סירחון, רחמנא ליצלן, נחנקתי שנה שלמה. אין אותי אוויר. ג'ונם, בוא תראה. בוא תראה את הבן שלך. אתה יעקב יעקוביאן. אבל הבן שלך מתעסק למטה עם רוזה בר חשיאן. מה קשור אליי, הוא אומר, מה קשור אליך? הפלק, הפלק.
יעקב יעקוביאן. שהתורה הקדושה אומרת לשמוע לגדולי ישראל, וגדולי ישראל אסרו להכניס טלוויזיה לבית, ואתה הכנסת טלוויזיה לבית, ועוד אינטרנט, וגלקסי, ועניינים, אולי. מה אתה חושב, שפריירים פה ילדים? מה שאתה ראית, הילד שלך הורא פי ארבע. אתה ואשתך נותנים בבית חופשיות, שהילד יגדל לבד, הבוחר יבחר. שים את הילד, נראה אותך, בהרגש. וניד יש בריחה, ימית 2000. הוא יכול לקפוץ לאחד מהם, והוא בן 3, נראה לה לקפוץ. נתת לילד שלך בידיים, השם ישמור ויציל איסורים, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, הבית מופקר, אתה מדבר לאשתך לא יפה, היא מדברת אליך לא יפה, גידלתם אותם בחממה של טומאה. הילד לבד לומד לעשות עבירות. וברגע שזה מגיע, וסיפרתי לכם פעם משם רבי אלופיאן, אומר רבי אלופיאן, שאם חתן וקלה, רק היו מבינים לאן הם נכנסו, חוץ מהצרות הרגילות, הצרות של התמידים כסדרם, חוץ מזה, חוץ מזה, היה זה אחד, תקשר לאשתו, אשתי תעשי טובה, מה שמת בקציצות? אמרת לו, זה מתכון שלי, אני לא מגלה. תפסיק עם הבדיחות שלך, אני במיון, הם שואלים מה היה בקציצות. חוץ מהבעיות האלה, הרגילות, שהוא בא רואה חביתה, מלא שמן, בורא פרי עץ. חוץ מזה! תראים את זה, ביום שאתה רעב, יש תברול. ביום שברוך השם נפטרו כמה אנשים בכולל ויש סעודה, שיהיה את המבח, אין לך אחלה אוכל. ככה זה עובד. רבותיי, כתוב באריזל, מראים כל, למה ההזכרה של בן אדם, זה נקרא יום פקודת שנתו? תראים את זה, כבוד הרב, יעשה אשכבה. מוריס בן בטטה, היום פקודת שנות. אנשים אומרים, לא מבינים מה מורה בכלל. זה השכבה. התעלמתי פה כמה מלפפונים וחצי ביצה. שם בפנים מלח, נופל שן שלך. מה זה היום פקודת שנתו? היום קוראים לו מהשמיים, ג'ונה, בוא תראה מה ישרת, יא בטטה. תראה את הבן שלך. אפילו קדיש לא אומר, נמצא באילת. ככה אבי רבנו. הבן שלך נמצא באילת. איפה הבת שלך? סוזי. סוזי. נתת חול. חלקת מרק לעניים. מצווה גדולה. מלצרית בסנוקר. רבותיי, רבותיי, אומר רבנו האריזל, זה מפחיד, זה מצחיק ומפחיד גם יחד. ואדם יוצא מהגן עדן מבסוט, איזה יופי, איזה יום, שמח לי, פתאום, איזה יום, פלאק, מלחיתים אותו. סליחה? אמרו לו, מחול, רד. זה כלום, יש אחד ביבי עומר, אחד ביבי עומר, מכירים את זה שיפר שיפר, מי שמכיר בשיפר ביבי עומר. יש לי אחד ביבי עומר יושב ככה, הוא כל דבר. עד שהוא נכנס לזה, זהו, נגמר עכשיו, אני אומר לכולם, רבותיי, את המצלמה סביב אליו, הוא זה, משהו חבל על הזמן. שימו לב, גם אצל הרבי גל כהן הוא נמצא, גם ככה אותו דבר. הרבי יעשה ככה, אני ממשיך הלאה. שימו לב. תן לו כמה חבושים, תן לו. רבי יסי, אני ממשיך הלאה. ממשיך הלאה, רבי יסי. מורידים את הבן אדם עוד פעם לגיהנום, ואומר, חבר'ה, אני כבר הייתי פה. ריציתי את עונשי. אומרים לו על הילדים. אומר רבנו אריזל, כל הזכרה מראים לבן אדם, אם הבן אדם חזר בתשובה, יש כאלה מסכנים, חזרו בתשובה, ואלה שלו בית ספר חילוני, הוא לא אבי, אשתו לא מסכימה, בסדר, מה נעשה, הוא לא אשם. אבל אדם ששם את הילדים שלו לכתחילה בחילוני, מה יעשה הנער ולא יחטא? אדם שמביא להם בבית טלוויזיה ומדיה ואת הנשים הכי יפות בעולם. אתה אומר לאבא, הילד שלך רואה פריצות. הילד שלי לא כזה. הוא לא כזה. הוא זה. הוא לא כזה. לא כ. זה.
רבותיי, אין בעיה, חופשי, קיבלת שקט בזה העולם. כל שנה מחדש. אומר רבנו אריזל, ולכן אומרים, שרי, זה שם רשעים מרכב. מה אפשר, את השם ישמור, תשמור את זה פירוש. שימח שימו וזכרו. מה זה ימח שימו וזכרו? מותר לקלל בן אדם? אתה אומר, שאומרים על כל מיני אנשים שעשו בלגן ורצו שעם ישראל יכפור, רם על הרצל שהוא רצה לנצר את עם ישראל, אז מזכירים אותו מספרים, ימח שימו וזכרו. זה יפה ככה להגיד על הרצל יהודי, בכל אופן יהודי? מה אתה אומר? לגן לו גם זקן, מפרק, רק כיפה חסר. יפה להגיד על הרצל ימח שימו וזכרו, באמת זה יפה. אנחנו מחנכים את הילדים שלנו לנועם, מה זה שאדם מה בן נגיד הוא רשע? מותר להגיד על בן ימח שימו וזכרו? או שיש רבני רב בן גוריון, שרי, שם ראשי מרכז. זה יפה ככה להגיד, רבותיי, כתוב בשח ביורד דעה זה לטובתו. עושים את זה בשביל הנשמה שלו, כי כל זמן שעדיין הגיגים, מה שהוא הגה ומה שהוא רצה נשאר בעולם, עדיין דנים אותו על זה בשמיים. זאת אומרת שאם יש עד היום אחד שמאמין בדרכו של הרצל וכו', ומבין את דרכו וכו', או אחד עם בן, לא משנה, כל אחד שעשה איזה בלגן בדרך של היהדות, עושים את זה בשבילו, בגלל שהוא נשמה יהודית ואנחנו רוצים שיהיה לו טוב, אז שמזכירים את שורים שם ראשי מרכב, שהיא מאחג הכל, זוהר ארגוב, ידוע, שאלו אותו בסיאנס, את זוהר ארגוב, אלו אותו בסיאנס, זה סיפור ידוע. והוא אמר להם, תפסיקו לשמוע את השירים שלי, אתם עושים לי צער בשמיים. הוא אומר, עד שלא יגמרו לשמוע את השירים שלי, אני לא אפסיק עם הגיהנום. זה ידוע, זה סופרו, זה מהמרצאות של הרב אמנון בהתחלה. עשו לו סיאנס, כמה חיילים. אלו אותו, אמר, אני סובל. כל זמן ששמים את השיר שלי ושומעים את זה ועדיין נכנסים ככה לכל העניינים אני סובל. זאת אומרת כל זמן שהדבר הרע שהאדם עשה בעולם, הדברים הרעים שהאדם עשה נשאר, הוא סובל. תגידי, אתה נורמלי? לא מספיק העבירות שלך? אתה עוד לוקח את הילדים שלך? תגידי, איפה אתה? תגידי, איפה האנשים? איפה הראש שלהם? אתה יש לך בעיות, תעשה את זה בחדר חדרים לבד. מה אתה שם בבית, אינטרנט פתוח? מה השם הילד שלך? אתה יודע מה? עזוב דת. עזוב דת. מה, אתה לא רואה מה קורה לאנשים היום? רבותיי, מה, לא רואה, מה, לא, אני מדבר בחלום אני מדבר. אתם לא רואים מה קורה לאנשים היום? אנשים נעלמים. יש אנשים מבוגרים בני 80 בפייסבוק. בני 80. רבותיי, אנשים מצלמים אחד את השני במסעדות, אנשים הולכים לאירוע, מצלמים את הריקודים. אני לא צריך להביא צלם בחתונה. זה מתועד, 400 עותקים. כולם מצלמים. יש פה בעיה בראש. אתה לא קולט שילד נעלם, אתה לא רואה, זה לא ילד. אתמול הגיע אליי קרוב משפחה. הוא חרדי מודרני, יש להם אינטרנט בבית. הוא אומר לי, אשתו, תראי איזה יופי, מדברים, יש להם זמן לילדים, יש להם זמן לעצמם, לא כמו אצלנו. כל אחד תקוע במסך שלו, מדברים, צוחקים, רבים, כיף. רבותיי, איך יעלה אל אביו והנער איננו איתי? אתה יודע, יש לך בעיה, בסדר? לך יש בעיה. מה אשמים הילדים הקטנים האלה? מה הם אשמים? רבי ישראל, בכל זה, הקדמה למה שאמרתי. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף. קודם כל, לפני שפותחים את יהודה, יהודה זה יהודי. לפני שמתחילים היהודים, חייב קדושה, יוסף. ואת יהודה שלח לפניו, קודם כל, לפני יהודה, לפני שאתה יהודי, תבדוק אם אתה קדוש. אין יהודי בלי קדושה. להורות לפניו גושנה. כי אם אתה תורה לפניו, זה כמו גושן, זה מצרים, זה לא נקרא יהודי. רבי ישראל, בוא ניקח על עצמנו בסייעת הדשמיה. צעד קטן. והשם יתברך. יראה בעוניינו, ויאמר די לצרותינו, שהדברים בעזר השם והחיזוק יהיו בעזר השם יתברך, לעילוי נשמתם של אותם שלקחו היום בידי עושי עוולה, ולרפואתם של הפצועים, שברוך הוא יחלים אותם, ואנחנו נתחזק, ולא יישמע שוד ושבר בקרבנו, רבותיי, זה גלות, אנחנו כאן חיים, והם שם בגבולות, זה ממש גלות, זה כואב הלב לשמוע, הלב כבר נהיה אטום, שואלים, פיגוע, כן, כמה, כאילו זה כדורגל, מה קרה? זה אחים שלנו, דמנו, בשרנו, זה ההבדל בינינו לבין הגויים, אצל הגויים, עוד אחד, אצלנו כל אחד ואחד זה עולם, רבי ישי, צריכים לבכוע את השמיים ולהתעורר, כי אם אנחנו הצטערנו מזה, והגיע לנו להצטער, זאת אומרת שגם אנחנו צריכים להתעורר, והקדוש ברוך הוא לא בא בטרוני אמריותיו. גם אדם שלא יכול לעשות הכל, תעשה משהו קטן, תראה שאתה רוצה להתקדם, תראה שאתה רוצה להתקדש, והדברים בסייעתא דשמיא יתקבלו לרצון, נזכה כולנו ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. צעק הקדוש ברוך הוא יוסף, ויקח ריבה לנו רצון שנאמר, אולי חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.